שלום לכם, ברוכים הבאים לזמן כנסת. שעתיים לפנינו, עם כל ענייני היום, כמובן נעסוק בהרחבה בקורונה. השר אופיר אקוניס מהליכוד מיד יהיה איתנו. נשאל אותו גם על העניינים הפוליטיים וגם על העניינים, כמובן, בעניין משבר הקורונה והעניינים הבריאותיים. נהיה גם, נעסוק כמובן בנושא הכלכלי, נהיה גם עם ראש עיריית ירוחם, טל אוחנה, שתספר לנו איך עוברים מעיר אדומה לירוקה בסמכויות הרשות בלבד. אנחנו כאן, כפי שאמרתי, שעתיים. אני כבר אומרת לכם שמחר אנחנו בכנסת, החל מהשעה 3, משדר מיוחד לרגל פתיחת המושב, נאומים של ראש הממשלה נתניהו, הנשיא ריבלין, ועוד ועוד, יהיה מעניין, אבל בואו נפתח את היום הזה. שלום לאבי גרינצייג, שלום לגיל ביילין, מה קורה חברים? שלום וברכה, יום מצוין, אמרת שמחר פותחים את המושב, אבל כן. בקושי שמנו לב שהסתיים המושב הקודם, עם כל החצאי פגרות, נכון. וכינוסים מיוחדים, אז באמת זה סוג של רצף. נכון. ויכול להיות שזה המושב... הרבה הדבקות בכנסת היו במהלך נכון, הגל. נכון, נכון, כן. כמעט כל שבוע ראינו איזה ציוץ אפילו של תשמרו על השר הקרוב לביתכם, או משהו נכון, כזה. נכון, נכון. אבל צריך לומר שזה גם יכול להיות המושב האחרון של הכנסת 23, כמו שזה נראה לפחות. נדבר על זה תכף, אני חלוקה בעניין הזה. גיל, חורף בריא, מה נשמע? אומרים, חורף בריא. אגב, אני שמעתי היום על המושג הזה, חורף בריא, שזה המושג הזה של פעם... גזון תווינטר. בדיוק. שהסקנים השתמשו בו, ואחר כך הדורות הצעירים, כבר לפני שלושה וארבעה דורות, לא רצו להשתמש בזה, כי זה היה משהו נורא נורא זקן ומבוגר. ועכשיו פתאום זה נעשה הכי רלוונטי. זה הגימיק של העונה, כי אנחנו צריכים פה בריאות. חברים, תשמעו, קודם כל כמה דברים, קרן טרנר, מנכ"לית משרד האוצר, צריך להגיד מנכ"ל, אבל מנכ"לית משרד האוצר פורשת, סוג של, סוג, טלטלה, אפשר להגיד, אחרי הפרישה של שאול מרידור, ראש אגף תקציבים, צריך לומר, קרן טרנר אומנם פחות מחצי שנה בתפקיד מנכ"לית משרד האוצר, אבל היא מלווה את השר כץ, מזה זמן רב, היא הייתה ליוותה אותו במשרד התחבורה, גם. לדעתי משהו כמו 8 שנים, אם אני לא טועה במשרד. יכול להיות, אבל כבר דיברנו על זה גם פה, כשהיא נהייתה, כשהיא נכנסה לתפקיד. דיברנו על זה שזה לא יכול להחזיק מעמד הרבה, ושהיא מאוד תלויה בשאול מרידור. זאת אומרת, לא ידענו אז ששאול מרידור ילך כל כך מהר, אבל היה ברור שהיא באה בתור, לא יודע אם יש את אמונו של מרידור, אבל בתור האישה שתהיה יחד עם שאול מרידור אחראית על התקציב וכולי, ברגע שהוא עזב, היא לא מספיק חזקה ואין לה מספיק את האינטגריטי בתוך המשרד בשביל להעביר תקציב לבד, בשביל להוביל מהלכים. היא לא מנכלית כמו שי בעבד, שהיה איש חזק. יכול להיות כי היא הלכה עם שאול מרידור מלכתחילה, כלומר, אם היא הייתה הולכת... יש מצב שהגיע לשם בגללו גם. אם היא הייתה נצמדת לשר כפי שהיא עשתה עד עכשיו, אגב, כפי שצריך להיות, שר מתווה מדיניות, ויש לך אנשי משרד שקץ עזב את התחבורה בזמנו, וסמוטריץ' נכנס, כבר דיברו שיש איזה קצת קצר ביניהם. אם את זוכרת, כשהיא חזרה, אז היה איזו הודעה שהאירה שהיחסים כן בסדר. אבל אז דיברו על זה שזה משחק, שזה מול ביבי. שהוא יכול, שם משחק עם מירי רגב גם. יכול להיות, כן. הכל יכול להיות. בסופו של דבר צריך להגיד דבר אחד. כשבוחנים את המשל מנכ״ל למשרד רגיש כל כך כמו משרד האוצר, צריך אדם גם עם יכולות מקצועיות מאוד מאוד גבוהות, וגם איש חזק. נכון. משרד האוצר צריך אדם חזק, והיא אין לה את שני הדברים האלה, אישה לא, מקסימה, קרן... משרד התחבורה הייתה מצוינת, ומשרד האוצר היא פחות. קרן הייתה ממש חלק אחד עם השר, זאת אומרת, הם באו ביחד נכון. כאיש אחד. בהתחלה. כן. עכשיו, אני מאמין שגם אחרי, אני חושב שגם הזעזועון שהיה, הוא היה זעזועון כאילו. היו שם דברים ממש, כלומר, היו, אפילו יצאו מהישיבות הפנימיות, לא הוא נזב בה וכו'. אבל קודם כל, עכשיו הוא יהיה מאוד מאוד בודד, וזה דבר חשוב. שתיים, משרד האוצר, שמכירים אותו, עדיין הוא בודד. כן. היה לו במי לאחז שם. משרד האוצר הוא משרד מיוחד. יש שם את נערי האוצר, הם חצי אלוהים כן. עבור השר שהוא מגיע חדש, הוא לא יודע, הוא לא מהתחום, הוא לא כלום. הוא די עושה, ותראי את זה גם לשרי האוצר שעברו, כולל יאיר לפיד אגב מה שקרה לו, שהוא בא עם כל הזה. המשרד הזה מאוד מאוד קשה, כי יש שם את החבורה הזאת, שבסוף השרים עושים מה שהחבורה הזאת רוצה מהם. אני מזכירה לכם ששי בעבד, המנכ״ל הקודם, דיבר שם על תפירת מכרזים באגף התקציבים. גם, אבל צריך לזכור עוד משהו יותר משמעותי. כעת, כל תקציב, בין תקציב רגיל, בין תקציב המשכים יהיה, שלושת האנשים שמרכזים את הנושא של התקציב, כרגע זה 3 משרות פנויות. כי רוני חזקיהו הולך הביתה, שאול מרידור הולך הביתה ועוד לא מונה לו מחליף, וכעת קרן טרנר. שלושת העמדות החזקות במשרד האוצר מחכות כרגע לאיוש. אגב, זו הזדמנות לנתניהו, להכניס לשם אנשים עם אג'נדה, אג'נדה ימנית כלכלית, זה לא, אסור להתבייש להגיד את זה, כן, אג'נדה ימנית כלכלית מובהקת,
אנשים שיובילו איתו, ישרו איתו קו, גם בסיפור של הקורונה וגם בכלל. לא, גם תשמע, דיברנו על זה פה באולפן הזה, לדעתי עשרות פעמים. היו אנשי אוצר שפשוט חסמו פעם אחר פעם את מדיניות האוצר. מיליונים שנשארו בקופת האוצר לא עברו לאזרחים, ובאיזשהו שלב ראש הממשלה ושר האוצר שם הפכו שולחנות, עד שהגיע הפיצוץ עם שאול מרידור וכו'. אבל זה מאוד נדיר שיש לו הזדמנות, יש כעת שלושת התפקידים האלה ביחד, שאף אחד מהם לא ישים רגליים לשני, הוא יכול להביא שלושה אנשים מקצוע שיובילו מדיניות. תראה, אנחנו נעסוק עם מרד צדוק אחר כך בהרחבה בעניין, אבל אני רוצה ככה משפט אחרון, חומר למחשבה. כל הזמן מדברים על, על הפקידים, בסדר? עובדי המדינה. אומרים שהם הם חוד החנית וכו' וכו' ושומרים עליהם. תראו כמה עוזבים תוך כדי משבר. הם פשוט לא מספיק חזקים והם מתפוררים אחד אחרי השני. לעומת כאלה שכן ראית שתפסו איזה יעילות. לעומת למשל, פוליטיקאים למשל, ש... אגב, כמה שאתה חובט בהם. גם אצל הפקידים את ראית בודדים, אבל כן כאלה שזה למשל בר סימנטוב, שפתאום, את יודעת, למפרע, פתאום מתגעגעים אליו, פתאום מבינים שהוא היה זה. אפילו שי בעבד, שי בעבד באוצר, 4.5 שנים, הוא היה מנכ״ל יעיל. אפשר לאהוב את זה. הוא עושה את מה שהוא עושה עכשיו בשביל להיכנס לפוליטיקה? לא יודע, גם ברסי וגם בעבד, אני לא יודע אם נראה אותם בפוליטיקה כמו שטרוני חזקיה או יכולת של זה, אבל... כי בעבד לא מפסיק להתראה. אבל כשמשווים את הסיבוב, את הגל הראשון לגל השני, פתאום אנחנו מבינים כמה שני המנכ״לים החזקים האלה חסרים פה פתאום. שני אנשים שניהלו את משרדי הבריאות והאוצר ביד רמה, הופיעו בתקשורת כל יום עם דעות ברורות, ידעו מה הם רוצים מעצמם, וחיסלו את הגל הראשון מאוד מהר. טוב. פתאום הגל הראשון היה מחרוי נוצ'יק חיר. חבר'ה, תקשיבו, יש עכשיו עניין פוליטי, אני חושבת שבזה נעסוק מחר כל היום. יש איזשהו רעיון, זה יצא במאמרי סוף השבוע, להקים ממשלה אלטרנטיבית בכנסת הנוכחית, כלומר להביא אי אמון קונסטרקטיבי, יבוא יאיר לפיד, יציע את עצמו לראשות ממשלה, והם בונים על כך שהצטרפו בנט וכחול לבן. עכשיו תראו, למען האמת, אי אפשר לעשות פה כלום. זאת אומרת, במספרים הנוכחיים, אלא אם כן יהיה להם את הרשימה המשותפת בתוך הסיפור הזה וכו'. אני רוצה דברים שאומר היום צביקה האוזר, חבר הכנסת האוזר, שיוצא נגד הדבר הזה לגמרי, אומר ליאיר לפיד מה שנקרא, תתקדם, בואו נראה. בוקר טוב. שמעתי שיאיר לפיד רוצה שוב להטריל את המדינה ולנסות להקים ממשלה משותפת עם הרשימה המשותפת. אלה שעד לאחרונה הוא קרא להם הזואביז. אז זהו יאיר, שלא. יש לנו הרבה משותף עם ערבי ישראל, אבל אין לנו שום דבר משותף עם בלד ושותפיהם. אלה שבהסכם עם האמירויות הם היו בכלל נגד כי הם בצד הפלסטיני. אלה שבכל הזדמנות הם בעד החמאס, בעד החיזבאללה, בעד אסד. אז יאיר, לנו יש עקרונות, אנחנו לא משנים אותם. ואני אגב בטוח שבבית לימדו אותך שגם לציונות ליברלית יש קווים אדומים. אז יאללה, תתקדם לתרגיל הבא. שבוע טוב. טוב, אנחנו תכף נרחיב בעניין הזה. השר אופיר אקוניס כבר איתנו על קו הטלפון, אני רוצה לפנות אליו. שלום, השר אקוניס. השר שיתוף פעולה... שלום לך, יערה. שלום, שבוע טוב. אתה רוצה להתייחס לעניין הזה של הצבעת אי אמון, יאיר לפיד, כל העניין הזה שהוא ימנה את עצמו לראש ממשלה, אם יהיה לו 61 וכל הסיפור הזה? טוב, אני רוצה להתייחס קודם כל לשבוע מאוד משמח שמתחיל היום. התחיל הבוקר, השבוע הזה, הכנסת, ואני יודע שאנחנו מתראיינים כאן, אני מתראיין כעת בתוכנית זמן כנסת. נכון. תאשר את חוזה השלום בין ישראל לבין איחוד האמירויות. מר ביילין הצעיר יושב לידך, אבא שלו היה שותף לניסיון כושל להקמת, בעצם לכונן מזרח תיכון חדש, על בסיס תפיסה שגויה בעיניי, אבל הנה, התפיסות של הימין, של שלום תמורת שלום, של שלום אמיתי שמתבסס על כלכלה חזקה שמביאה את השלום, ולא הנסיגות שמביאות את השלום. זאת אומרת, הפרדיגמה התהפכה לחלוטין, והנה עד יום חמישי בערב נחתום על הסכם שלום. בעיניי זה משמח, זה האירוע של השבוע. זה הדבר החשוב, ואני מברך בוודאי בשם רבים. היו כל מיני אמירות בתקשורת שתהיינה הפתעות. אנחנו צפויים להפתעות בהסכם הזה שיובא ביום חמישי לכנסת? למיטב ידיעתי לא, ההפתעות שדיברו עליהם שרי כחול לבן הן ההפתעות שהם רצו לשחזר מחר כסוג של תרגיל לא מאוד מריח, הייתי אומר, בניסיון, אני חייב להגיד, באמת מגוחך, להקים ממשלה אחרת בתוך הכנסת הזאת המתבססת על הרשימה הערבית המשותפת. הדבר הזה הוא מופרך, הרעיון הזה קשל באפריל, הרעיון הזה ייקשל גם באוקטובר וגם בנובמבר וגם בדצמבר, ואני מציע להם בכלל, באמת כעצה ידידותית, להפסיק להתנהג בקואליציה כמו אופוזיציה. זה לא הולך,
אין שיטה כזאת, אין פורמולה כזאת. הם רוצים להיות חלק מהממשלה, הם צריכים להבין שהאחריות המשותפת הקולקטיבית חלה עליהם בהצלחות וגם בימים לצערי. השר אקוניס, אבל אתם לא מצליחים להעביר שום דבר, אז אתה יודע, אני גם שומעת קולות מתוך הליכוד, אגב, לא מעכשיו, תקופה ארוכה, קדימה בחירות, אנחנו לא מצליחים להתנהל בתור ממשלה. אני כופר בעיקרון הזה, אני חושב שאנחנו רואים את המספרים, יערה, אני ממש עכשיו מולי, אני יכול לצטט לך מן הגרף האחרון, אני רואה ערים, ירושלים, בני ברק, אשדוד, תל אביב יפו, פתח תקווה, זה רק דוגמאות למספר הולך ויורד, לשמחתי, אני מקווה שלא נראה עלייה בימים הקרובים, של מאומתי קורונה ומספר הבדיקות היומי לעומת תוצאות חיוביות, אנחנו כבר ב-6.6, היינו כבר ב-15% רק לפני שבועיים ושבועיים וחצי. ואני רוצה לשאול, איפה כל אלה שמיהרו לגנות אותנו על הכישלון, ואלה שמיהרו להגיד לנו, תצאו מהר בצורה בלתי אחראית מן הסגרים, מן הקלות, מן ההגבלות הקודמות, איפה הם נמצאים עכשיו? אז עכשיו אנחנו שומעים את הקולות האלה שוב. עוד פעם אנחנו שומעים את הקולות. אני שומעת גם היום בכנסת, איילת שקד, תכף נראה את הדברים, אבל היא דיברה כבר על חתונות קטנות לאפשר, עסקים קטנים. לא, אז אני אומר לך, כן. אז אני אומר לך, יערה, כיוון שאני באמת מאמין ענק בכלכלת שוק, בכלכלה חופשית, ביזמות הפרטית ולא ביזמות הממשלתית, אני אומר, כחבר בממשלה, אני אומר את זה, זאת השקפת עולמי, אני חושב שהיא מוכרת כבר לרבים בציבור. אני חושב שצריך להניע ולהתניע מחדש את גלגלי הכלכלה והמשק. אבל אני אתמול, או בעצם בימים האחרונים, כבר אמרתי איך לעשות את זה בזהירות ובאחריות. כלומר, לעשות את זה בצורה מדודה, לא בצורה אולי המהירה מדי שעשינו באפריל ומאי. למרות שאני חייב להגיד לך, צריך לשים יד על הלב ולומר, לא היציאה המהירה באפריל-מאי היא שהביאה לעליית התחלואה בתחילת חודש ספטמבר שגרמה לנו. מה שקרה זה שהיו התקהלויות רבות מאוד בסוף אוגוסט ובתחילת ספטמבר, גם חזרו הלימודים וגם חזרו את תלמידי הישיבות, וחזרו פורומים של התקהלויות כאלה ואחרות. אגב, היו הפגנות שלא היו בדיוק מסודרות לפי קפסולות או באיזשהו סוג של ריחוק חברתי, והשילוב הזה של התקהלויות גדולות הביא לצערי ערב חגי תשרי לעלייה גדולה בתחלואה. השר אקוניס, אתם עדיין לא מצליחים, תראה, אם עכשיו מחזירים את העסקים הקטנים, גם ההפגנות יחזרו, אתם עדיין לא מצליחים לנהל את הדבר הזה ביציאה הבאה, שחלילה לא נגיע פה לסגר שלישי. אני אבוא ואומר לך, קודם כל אני בעד להחזיר את העסקים הקטנים, את צודקת, זו רק דוגמה, לא חייבים לקשור את זה להפגנות, אבל כיוון שאני... אבל אתם קושרים, היועמ"ש קושר, כלומר זה נקשר, אין ברירה. אינני יודע, היועץ המשפטי לממשלה אומר את עמדותיו בצורה די ברורה, הוא לא מייצג אותי בכל דבר ועניין, כן? אני מזכיר לך שהיועץ המשפטי לממשלה אפילו סירב לייצג אותי בעניין כלשהו, אז ודאי לא מיניתי אותו לדובר שלי. כן, אבל בסוף הוא מנהל את העניינים, אתם לא מצליחים להעביר את ההפגנות, חודשים לא הצלחתם להגביל אותם. תביטי, הפגנות הן לא דבר שצריך להגביל במשטר דמוקרטי כדי להגביל הפגנה כהפגנה. צריך להגביל אותה כדי לעצור תחלואה. נכון. זאת הייתה המטרה, וכל ספין אחר וכל שקר אחר שהופץ על ידי גורמים באופוזיציה, ולצערי אני אומר גם על ידי גורמים בקואליציה, כמו למשל חלק משרי כחול לבן, שהגבלת ההפגנות היא צעד פוליטי, זה ספין מכוער ושקרי. אני אחזור על זה עוד 1,000 פעם עד אשר זה יובן. גם הגבלת ההפגנות וגם הגבלת ההתקהלויות, כל המטרה הייתה להוריד את התחלואה ולעצור את שרשרת ההדבקה. זאת הייתה המטרה, וכאשר אנחנו נראה מספרים יותר טובים, אנחנו לא נחזור עוד, אני לא יודע מתי זה בדיוק יקרה, זה יכול לקרות ביום חמישי, אבל זה יכול לקרות גם ביום ראשון הבא. כפי שאמרתי לך, בזהירות ובאחריות, כמה שאפשר לשגרת חיים נורמלית. טוב, אני רוצה לדבר איתך על האמירה של ברקוביץ', שהיה דיון עם מירי רגב בסוף השבוע, אבל בכלל, ההפניה של ברקוביץ' שאומר ליושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, אתם ארגון פשע. איך אתה מתייחס לדבר הזה? אני אגיד לך, יערה, אני אחלוק עלייך. אני לא רוצה לדבר על הדבר הזה, משום שאני לא צופה בתוכנית הזאת. אני מוזמן אליה בתדירות די גדולה על ידי האורך, ואני בצורה מנומסת, הייתי אומר אפילו בהדר ז'בוטינסקאי, שכבר איננו קיים בשיח הציבורי הישראלי, עונה לו בנימוס, תודה
רבה, אני לא הולך, אני לא מתראיין בתוכנית הזאת, ואני גם לא צופה בה. אני חושב אתה לא מתראיין בתוכנית כבר כמה זמן? לא, אני התראיינתי אליה פעם אחת ממש בתחילת הדרך, נדמה לי בשלהי 2017, ומאז לא התראיינתי שם. אני לא אדם שדוגל בחרמות, אני אדם שדוגל בתרבות דיון ובתרבות דיבור ובאנשים שבאים ומזמינים אותך לרעיון כדי שיוכלו לשמוע את התשובות. אתה יודע, זה מין גישה כזאת של old journalism ולא new journalism, וזה אפילו לא new journalism, אבל אני לא מבקר טלוויזיה, ואני בוחר בקפידה את ההופעות שלי. אני לא הייתי רוצה לעסוק כרגע בתוכנית הזאת, אבל אני כן הייתי רוצה לבוא ולומר... בכל זאת, אמירה כל כך קשה, אתם ארגון פשע. לא, טוב, נו, בוודאי, זו אמירה... כל מפלגה שזה היה נאמר נגדה, זה היה יוצר פה... אני לא שמעתי על זה אפילו עד שהשרה רגב התראיינה, אני חייבת להגיד לך. אני אומר לך, זאת אמירה מכוערת, מעוררת סלידה, מכלילה, ושאדם שהוא עיתונאי אמיתי לא היה מעז להגיד אותה בכלל. אבל הרי מר ברקוביץ' הוא לא בדיוק עיתונאי. יש לו מקצועות אחרים, זאת זכותו. אני באמת לא רוצה לגופו של אדם, אלא לגופו של עניין. השיח הציבורי בישראל הוא בשפל המדרגה. אני לא זוכר, אני אדם בן 47 וכמה חודשים, אבל הייתי כאן באירועים גדולים מאוד, הייתי כאן בוויכוח כוחים גדולים מאוד, והיו ימים לא פשוטים מבחינת השיח הציבורי הישראלי. ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה. אנחנו במדרון חלקלק של שיח ציבורי בלתי מתקבל על הדעת, מכל הצדדים, מכל המפלגות, ולדאבון הלב, ואני באמת אומר את זה בצער, בעידודם של חלק מכלי התקשורת. כי בעולם, הייתי אומר של, אני לא רוצה לבוא ולומר דברים כן, דרמטי מדי, אבל בעולם שהוא הגוף יותר, בעולם שרוצה שיח ציבורי נורמלי יותר, התבטאויות מהסוג של אייל ברקוביץ' לא היו עוברות לסדר היום על ידי הנהלת הרשת או על ידי הנהלת חברת קשת, נדמה לי, שעושה את השידור הזה. כן. אי אפשר, ולכן אני גם אומר, לצערי, לחלק מכלי התקשורת יש, לחלקם, לא לכולם, יש יד ורגל בהידרדרות השיח הציבורי. ואני אומר את זה עוד פעם, ואני אומר את זה מחר מעל בימת הכנסת שאסכם את הצעות האי-אמון של האופוזיציה. אם השיח הציבורי לא יפסיק להיות כפי שהוא היום, אנחנו בסכנה אמיתית, בסכנה אמיתית של התפרצויות שלא נוכל להשתלט עליהם. ולכן אני מצפה גם מחבריי במערכת הפוליטית, מכל צדדיה. אז מה, התקשורת השמה, השר אקוניס, אני לא אמרתי את זה. אמרתי אני לא אמרתי את זה. יש לה יד ורגל, אתה אומר. אני בוודאי יש לה יד ורגל, משום שהתמונות, המראות, הצווחות באולפנים, הצרחות, הלשון הגסה, ואת נתת כמה דוגמאות, או יותר נכון נתת דוגמה אחת לסגנון ברוטלי, אלים, מכליל, כפי שעשה אייל ברקוביץ', הדבר הזה הוא בלתי מתקבל על הדעת. אני כן הייתי מצפה מהמנהלים שלו או מהאחראים על התוכנית הזאת לרסן את ההתבטאויות האלה. צווחות וצרחות לא יובילו לשום מקום. אם רוצים לקיים שיח, אני מוכן לקיים שיח עם גיל ביילין ועם יוסי ביילין ועם חבר אלו ברצינות, אני לא אומר את זה. תכף גיל יגיב, כן. אני לא אומר את זה, לשמחתי נדמה לי... אני לא נכנס כאן דברים. כן, נכון גיל, נדמה לי שאנחנו שנינו בוגרי אותו מוסד, גם אבא לדעתי, בוגר הגימנסיה הרצליה בתל אביב. לימדו אותנו, ניסו לחנך אותנו לחלוק, אבל גם לכבד את העמדה של האחר. לא לצבוח כל היום, ולא לצרוח כל היום, ולא שיח באמת מאוד מסוכן. ממנו אני מטריע, ואני אומר לך יערה, אני לא מאשים בהאשמה קולקטיבית את כלי התקשורת, אבל האם לחלק מן התוכניות ולחלק מן המגישים והמגישות יש יד ורגל בדרדור השיח הציבורי לשפל שכמוהו אני לא זוכר שנים? כן, בזה אני, התשובה היא כן. הדברים ברורים, השר שוק פעולה, השר אופיר אקוניס, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. מחר פתיחת משכן והעברה בממשלה של ההסכם ההיסטורי. שרק יהיה לנו בהצלחה, ובאמת, אפרופו פתיחת משכן, פתיחת כנס החורף, זה השם הרשמי. בפתיחת כנס החורף הייתי מצפה לשיח רגוע יותר, נוקב, אני לא אומר, אבל בוודאי לא צריך כללות ולא צריך נעצות ולא צריך צווחות ולא צעקות. טוב, תודה, השר אקוניס, תודה. תודה רבה לכם, שבוע מצוין. כן, מילה שלך ואנחנו נמשיך... אז באמת זה דבר חשוב מאוד, מחר, פתיחת המושב, משהו חשוב. אתה לא מתייחס למה שהוא אמר על אוסלו וכולי. אני מדבר רק על זה. אוקיי. רק על זה. הנושא של פתיחת המושב מחר זה דבר... מאוד מאוד חשוב בגלל האישורים של ההסכמים עם העולם הערבי.
ברור שברגע שאנחנו לא... אין מסע ומתן עם שכן, אז אנחנו לא מדברים איתו על שטחים. מדברים על דברים אחרים. אני עדיין שמח ולא חמוץ ומתוק ומאושר מההסכמים החדשים, מפתיחת העולם, מבחינת היחסים עם העולם הערבי. כשיגיע הזמן לדבר עם השכנים שלנו ויגיע הזמן, ואם ביבי באמת ישמור על הכיסא, אז זה יהיה במשמרת שלו והוא יצטרך לעשות את זה. ואז כמובן שהפרדיגמה, אם הוא יצליח לשנות אותה, אז הוא יבורך, אבל כנראה שלא. אני אתייחס בגלל... מה? יש משהו אחר? המציאו פתרון אחר? תדברי עם שוויץ, אל תתני להם שטחים, תדברי עם החמאס, תתני להם או מזוודות של כסף, או שטחים, או שניהם. טוב. אני חושב שהקוניס המאושר הכי גדול מכל הסיפור פה, כי סוף סוף יש שיתוף פעולה אזורי. עד עכשיו האזורי היה בעיקר במפלגתי. יש עוד דברים שהם עושים גם אחרת. אבל אני רוצה להתייחס לשני דברים אחרים שדיברנו פה. זה אחד, זה עוד לפני שהוא דיבר על הממשלה האלטרנטיבית, דיברת על האופציה של לפיד ועל האוזר שהגיב, ראינו את מה האוזר הגיב לו. הוא התייחס אחר כך לדברים. אנחנו שוכחים שיש את האופציה החילופית כל הזמן. יש את האופציה של ממשלת ימין אלטרנטיבית. זאת אומרת, לא כל כחול לבן, אלא חלקים ממנה. כבר דובר, כבר היה פרסום בימים האחרונים שאבי ניסן קורן שוקל אולי לעמוד בראש איזשהו פלג מכחול לבן. גם אשכנזי היה פרסומים. כן, הכל אפשרי. בקיצור זה גם לא קורה. צריך לראות, יש אופציה כזאת קיימת על השולחן, כי כשמגיעים לתקציב, וחקים מתחילים להרגיש הכיסא שלהם מתנדנד, ואם זה האוזר ספציפית, לא ראינו שהוא מכחיש את זה, את ה... אני לא הולך לא לכאן ולא לכאן, אני אמשיך לשמור על הזה. ולא נתפלא אם פתאום הם יחתכו. ודבר אחרון, וקטן הוא התייחס לאופירה וברקו למה שהיה שם בתוכנית. כן. צריך להגיד את האמת. בוא רגע, בוא נדבר על זה אחרי הפרסומות, כי אני רוצה להרחיב בנושא. בסדר, חברים? פרסומות, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, אלדד בק מצטרף אלינו. שלום. אלדד, שליח ישראל היום לאירופה. שומע אותי? בהחלט. יאללה, בוא נדבר על מה שקורה באירופה. אני מתאר לעצמי שלא על מזג האוויר אתם רוצים לדבר, אבל אנחנו במצב קורונה הולך ומחמיר בצורה מאוד מאוד משמעותית. למעשה בימים האחרונים נרשמו נתוני C במקרי ההידבקות בכל רחבי היבשת. אנחנו מדברים על מדינות שדי נחסך מהם הגל הראשון, אבל גם מדינות שכיחבו בגל הראשון. אנחנו מתחילים לראות עלייה מאוד משמעותית במספרים גם באיטליה, מאוד מאוד סבלה בגל הראשון, אבל בימים האחרונים נרשמו נתוני הידבקות מאוד מאוד גבוהים, נתוני C ברוסיה, באוקראינה, בצ'כיה, שהיא למעשה המדינה שכרגע סובלת הכי הרבה מנתוני ההידבקות, באוסטריה. יש לנו גם עלייה מאוד משמעותית בגרמניה, בצרפת ובספרד. אנחנו מתקרבים למצב שבו ככל הנראה יוכרזו סגרים כלל לאומיים. אנחנו עד עכשיו נמצאים במצב שבו במדריד בסוף השבוע הוכרז מצב חירום. מצב חירום יש גם בצ'כיה, אבל יותר ויותר אנחנו שומעים ברחבי היבשת, גם באנגליה, גם בצרפת, על כך שיש כוונה להכריז על סגרים כלל ארציים. בברלין, שבה אני נמצא וממנה אני מדווח בפעם הראשונה מאז 1949, הוחלט על סגר לילי של המסעדות, של הברים, של מקומות פיתוי, אפילו גם של המרכולים והמקולות. המצב בהחלט מתחיל להיות מאוד משמעותי, אם כי אני חייב לציין שעדיין אנחנו נמצאים בסיטואציה שנתוני התמותה הם מאוד נמוכים. סקוטלנד אני גם שומעת, ומתי אנחנו באמת נראה סגרים ממש? אתה יודע, שמעתי שיש מדריד כבר סגר, אבל מתי נראה, כפי שאמרת, לאומיים על כל ה... תראי, בבריטניה מדברים על זה עכשיו, ואומרים שאם הנתונים ימשיכו להיות כפי שהם, אז זה עניין של כמה ימים, אולי שבועות. צרפת, אנחנו כבר נמצאים במצב שבו הערים הגדולות למעשה נמצאות במצב של סגר די משמעותי, אבל מתחילים לדבר עכשיו על סגר כלל לאומי. אנחנו בפירוש בתחילתו של גל מאוד מאוד משמעותי, להיכן זה יוביל אותנו ובאיזו מהירות, זאת השאלה. מדברים על זה שאירופה
עומדת בפני חורף מאוד מאוד קשה, כי אנחנו צריכים גם לצרף לזה את הגריפה, את השפעת שתתחיל להקות בנו, ומערכות הבריאות הלאומיות בכל רחבי היבשת, ככל הנראה מאוד מאוד לא ארוכות להתמודד עם המעלומה הכפולה הזאת, גם של הקורונה וגם של השפעת. אלדד, מה המשמעות של עוצר? תן לי ככה, אתה יודע, בכל מקום זה עוצר, זה משהו אחר. תראי, זה נכון, בכל מקום עוצר זה משהו אחר, בכל מקום גם מתייחסים בצורה אחרת לעוצרים, לסגרים. יש לך גם לא מעט הפגנות במקומות שונים, בברלין היו, במדריד, ברומא. אני אתן לך דוגמה את ברלין, יש החלטה מיום שבת למעשה, מהלילה בין יום שישי לשבת, הייתה את ההחלטה להיכנס למצב שבו סוגרים את כל מקומות הבילוי מ-11 בלילה ועד ל-6 בבוקר. היו לא מעט עסקים שפשוט התעלמו מההוראה הזאת, ואין מספיק כוחות משטרה, זאת בעיה שגם בארץ אנחנו מתמודדים איתה, אין מספיק כוחות משטרה כדי לאכוף את ההגבלות, והכל נופל בסופו של דבר על אחריות של האזרחים, עד כמה הם מוכנים לשתף פעולה, והנכונות לשתף פעולה, כל עוד נתוני התמותה לא גבוהים, כמו שאנחנו ראינו בגל הראשון, היא יחסית נמוכה, בדיוק כמו בארץ. אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, תודה, תודה, נמשיך להתעדכן. ונמשיך לשמור על עצמנו. בריאות, בריאות לכולם. תשמעי, את זוכרת שכשישראל נכנסה לגל השני, אז כולם דיברו שבגל הראשון היינו בסדר, אבל בגל השני אנחנו הכי גרועים ומובילים לרעה וכל מיני כאלה. ואז ראש הממשלה ועוד, לא רק הוא, אמרו, יצאנו מהגל הראשון ראשונים, אז גם לגל השני נכנסנו ראשונים, זה הגיוני. כן. ועכשיו כשאנחנו כבר... אגב, לימור דרשה, דוקטור לימור סמיאן דרש, אמרה את זה אצלי בשידור בגלי ישראל, צחקו עליה בטוויטר, אמרו, זה דמיונות וכולי, אמרה את זה לפני חודש, שאירופה אחרינו ואירופה תגיע לזה. עכשיו מה קרה? עכשיו אנחנו כבר מתחילים לצאת מהגל השני, ברוך השם בימים האחרונים, רואים את המספרים מתחילים לרדת, האחוז החיוביים יורד, ואירופה מטפסת חזק והשיא עוד רחוק. אני עוקב אחרי הגרפים, אחרי כל מה שאלדה ציין כאן, המספרים... אוסטרליה, במחוז ויקטוריה, 3 חודשים כבר סגר. זה עוד לא נורא. הסיפור האמיתי באירופה זה מזרח אירופה. לא נורא, 3 חודשים סגר, הם לא רואים את הסוף. כן, את מדברת על מחוז, אנחנו מדברים על כל אירופה. לא, נכון. מזרח ומערב זה לטורף לגמרי. אני איתך, אבל בויקטוריה יש 6 מיליון תושבים. נכון, מסכים איתך. אנחנו בתחרות? לא, חלילה, חלילה. נראה לי שלא. חלילה. לא, נלחצתי לגבי הגלים הבאים. לא, העניין הוא שאין דרך להתמודד עם זה, אין באמת דרך. חבר'ה, יש לנו נושא חשוב, מצטרף אלינו כבודו, סם בן שטרית, נשיא פדרציית יהדות מרוקו, שלום, שלום, תודה שהגעת. שלום, יערה. חורף בריא, צריך לומר. תודה. טוב, בואו נדבר ככה, אתם מתנגדים, אתם מוציאים מהספר שלכם את שמו של אהוד ברק. אנחנו מוחקים את שמו. תסביר לי את הסיפור הזה. יש לנו ספר הזהב ליהדות מרוקו שבחסות נשיא המדינה, כשיגמר הוא יופקד למשמרת עולם במשכן נשיאי ישראל. הרבה ראשי מדינה בארץ וגם בחוץ לארץ, לרבות המלך חסן, מוחמד, כולם נרשמו שם. אלפים. וזאת תהיה הפעם הראשונה במשך 21 שנים שאנחנו קיימים, שאנחנו מוחקים מישהו. ואנחנו נאלצים בשל מעשיו והתבטאויותיו, כי אנחנו קבענו לעצמנו להפיג את המתחים בעם, להקהות את הכיתוב, להרבות אחדות, ואהוד ברק עושה בדיוק ההפך. זאת אומרת, אהוד ברק, הוא היה פה ראש ממשלה, שר ביטחון, בגלל האמירות שלו אתם אומרים, הגענו לשיא? מוחקים אותו מהספר? מוחקים אותו בגלל מעשיו היום. אז, ב-2007, כשעשינו לו את האירוע בביאנקיני, בהחלט לא... הזמנתם אותו לאירוע חגיגי? מה זה, תראה בסד, זה אירוע חסר תקדים, עם מוזיקה, עם דיילות חן שעשו תקודת קפטנים, איזה ארוחת מלאכים וכיוצא באלה, את תראה את זה בסרט עצמו. אבל מה שכן מפריע לנו, ההתנהגות, הפה. הנה, אנחנו רואים את הסרט ברקע כרגע, כן. כן, בפה, וצר לי. מה, האמירות שלו עכשיו, נניח, מה, נגד ראש הממשלה? מה הרתיח אתכם שאמרתם, זהו, האיש נמחק מהספר? ההתנהגות שלו, שהוא היום ראש החץ,
בכל מה שקשור להפגנות, הוא מעודד אותם, לרבות אותם מפגינים בבלפור עם בובות של מין וכיוצא באלה, וקורא להם, אז איננו ראוי לזה, הוא לא ראוי להישאר בספר. אנחנו גם אז הכרזנו עליו כדמות מופת, גם את זה אנחנו מבטלים. מבטלים את זה. שנים היינו, שתקנו, חשבנו שאולי יחזור בו, אולי יחכים יותר, אולי יזדקן יותר, אבל אני רואה שמיום יום רק מגביר את התדר של ה... הוא התייחס? הוא אמר לכם משהו? מה? הוא התייחס לדברים? הוא אמר לכם משהו? שלח מכתב? לא, לא, לא. שמעתי שהוא הגיב היום בריאיון שאני עשיתי בגלי צהל. הוא אמר להם, סם בן שטרית, זה לא יהדות מרוקו. אמרתי לו, תגיד לו, סם בן שטרית, התאגדו סביבו בראשותו 23 ארגונים מהארץ ומהעולם. אנחנו יש לנו 102 סניפים בישראל, מרוקו, אירופה, קנדה, ארצות הברית, עד דרום אמריקה. אז אם אנחנו לא יהדות מרוקו, מי? מי? אבל אנחנו לא, אין לנו שום שנאה חלילה כלפיו. אנחנו רק מקווים שהוא לא יפגע בפעולה שלנו. והפעולה שלנו, אמרתי לך, הוא להרבות אחדות בעם. תגיד, יש היום אחדות בעם? יש אחדות בעם? בהחלט יש אחדות בעם. יש אחדות בעם, ואנחנו יכולים לזקוף קצת לזכותנו מהעניין הזה. קחי את מפעל הדלת הפתוחה, תרבחו את צעדו של לילה מימונה, שאני אביו מולידו של האירוע, כשני מיליון... בישראל. מה? בישראל. בישראל ובתפוצות. אוקיי. וכי 2 מיליון אורחים ומתארחים נפגשים בלילה הזה. כן. אולי אני אספר לך רק סיפור שידגים לך מה זה. כן. אני רוצה שנייה לעצור אותך, ומיד הסיפור. צריך להגיד שהאירוע של המימונה זה אירוע שכל הבסיס שלו זה אחדות. יהדות, זה קירוב הלבבות. זה קירוב לבבות. גם אמירה, תרבחו ותסעדו, זה תיתנו רבחה וסעד לך. תזכו ותצליחו. תזכו ותיתנו. כן. וחשוב להגיד את הדברים, כן. ובהחלט אמרתי לך שזה אז בזמנו אני שיבצתי את ראשי הממשלה, שופטי בית משפט עליון ואחרים בבתים עם משפחותיהם, שלחתי להם מפויאר, התארחו, ובאמת הייתה הענות פנטסטית וזה נמשך. אני רוצה רק אולי לספר כן. סיפור אחד מני א', אני מגיע לנחם את משפחת אסולין, מוניק ושאול אסולין, על מות בנם. ואני רואה חבר, אני אומר לו, מה עושה כהן בבית הקברות? והתכוונתי למשה לנדו, שהיה נשיא בבית המשפט. הוא אומר לי, אתה אשם. הוא אומר, אתה שידחת אותנו עם משפחת אסולין. הם מבקרים אצלנו, אנחנו מבקרים אצלם. הבן הזה שלהם כמו בן שלנו. ואנחנו יושבים שבעה. התרבות המרוקאית נוכחת היום בשיח הישראלי? מה? התרבות המרוקאית נוכחת בשיח הישראלי? אני חושב ש... חוץ מהמימונה, בוא נניח בצד. אז מי את המימונה? אני אתן לך רק דוגמה. אף קהילה מ-70 קהילות בישראל לא מיוצגת בכמות כזו בכנסת, בממשלה, ברשויות, מחצית מרשויות מקומיות, מלכות יופי. היהדות הזאת הקימה 111 יישובים ומושבים חקלאיים. כמה יודעים את זה היום הצעירים שמעל 100 יישובים הוקמה על ידי יהדות מרוקו? בוא נשאל אותך אחרת. כמה יודעים על הפרעות של יהדות מרוקו? כמה יודעים על הבבא סאלי ועל הבבא חאקי? תראה, בהחלט יודעים אנשים שמאמינים, יודעים והולכים לזה. אבל אנחנו כרגע מתעסקים בהנחלת המורשת. ואני רק אתן לך דוגמה כן, אחת לסיום, בבקשה. שתסבר את אוזנייך. כן. אנחנו היחידים שנתנו בשנים האחרונות 10 מיליון דולר מלגות ל-5,000 סטודנטים. ואנחנו היחידים נותנים מלגות ללא הבדל, מוצא, גזע, דת ומין.
כי הפרסים נותנים רק לפרסים, העיראקים רק... אתה עכשיו עושה לי פה מאבק בין זה, אתה תסבר אותי. לא, אני אומר, זה אנחנו עושים. סם בן שטרית, נשיא פדרציית יהדות מרוקו, תודה שהגעת אלינו לאולפן. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה להתייחס לנושא של ברק. כן, בקצרה. כי ברק זה לא עוד פוליטיקאי, את יודעת, זה לגיטימי. אני מניח שגם אצלם וגם בכל מקום מקבלים את זה שיש דעות שונות במערכת הפוליטית. אבל העידוד של ההפגנות וכל זה, זה לעודד אנרכיה, זה לעודד מריבות עם שוטרים, זה לעודד דברים לא נעימים לעין בלשון המעטה. זה באמת שם אותו במקום שהוא לא איש מופת. אני אצטט במקשר הזה מילים מתוך המשנה, מסכת קינים. רבי שמעון בן הקשיא אומר, זה לכבוד כבוד הרב בן שטרית. אני רק רוצה להגיד משפט אחד. כן, משפט. לא ברק נגדנו, ולא המפגינים, ש95% זה אשכנזים, אתה כמעט לא רואה בני עדות המזרח שם. המפגינים, אוקיי. כן. הם העלו אתכם ממרוקו גם, או שזה עוד לא שם? דבר איתך אדם שהכניס ללקסיקון של השפה העברית המילה ביחד. הרי אני הייתי יושב ראש תנועת ביחד. זו מילה בארמית, הטלוויזיה לא הסכימה להכניס סרט. לכן יהוד ברק וכל אלה, הם לא נגד ראש הממשלה נתניהו, הם נגד הבייס שלו, נגד אלה ש... ככה אתה מרגיש? כן, ודאי, ללא צדק. אני רק רוצה לצטט את המשנה שהתחלתי בהקשר של ברק. רבי שמעון בן הקשיא אומר, זקני עם הארץ, כל זמן שמזקינים, דעתן מתערפת עליהן. אז כן, ברק ככל ש... משהו עובר עליו, הוא היה אדם גאון, היה אדם מוכשר, היה ראש ממשלה כנראה גרוע, אבל שר ביטחון סביר, משהו בו פתאום הפך להיות איזה פראי כזה, את רואה אותו מחפש, הוא מגיע לו לפנים ותוקף וצורח. מותר שתהיה ביקורת. אני חושב שדווקא ביחד הזה צריך לאחד ולא סתם להוציא מישהו שלא מוצא חן בעיני אחרים. מישהו שהוא סמל של פילוג. ואם כבר מוציאים אנשים, אז אולי אנשים שיש להם כתבי אישום או דברים כאלה, אבל לא סתם. הלוואי שילמדו יותר מהיהדות המפייסת של יהדות המזרח. נכון. הלוואי שילמדו יותר מה זה מסורת ישראל. אבל ההוצאה של בן אדם שאין נגדו כתבי אישום, אין משהו... זה לא כתבי אישום, זה ההשלכות. זה להגיד 95% אשכנזים, אבל זה לא באמת עכשיו, מישהו בדק את זה. זה לא קשור. זה זהיר עליים. זה נראה לעין, לא צריך להיות גאון גדול, לא צריך להיות מוכשר בשביל לזהות סגנון מפגינים. חמיד אמנת נתנו לך את השם יערה. אבל אם מדברים על אחדות, אז אי אפשר סתם להחליט על מישהו. חבר'ה, אנחנו רוצים לראות את הקטע של מירי רגב, תכף נראה את הקטע של מירי רגב. אני יכול ללכת. אתה יכול ללכת כאן, אני יודע. אני מודה לך. את יודעת שלא יבוא ברק עוד מעט ויגיד שהוא העלה את יהדות מרוקו לפה. בוא נדבר על מירי רגב. על מה שהיה בסוף השבוע. זה, תראי, לא ראיתי את כל האימות וכל הרעיון, ראיתי רק את הקטע כמובן שרץ, על זה שהיא צריכה את להקל אפילו לא יהיה מאמן נבחרת ישראל. אני יכול להבין את זה, כי בסוף בוא נגיד את האמת. נבחרת ישראל אין מן הציפיות גדולות מבחינה ספורטיבית. אז לפחות כשמביא מאמן, אם לא מצפים ברמה המקצועית להגיע לאיפשהו רחוק, אז זה צריך להיות איזה דמות שהוא קונצנזוס, דמות שהוא מקובל על כולם, מישהו שככה... לפחות שאהוב על כולם נקרא לזה. ברקוביץ' יכול להיות שכששחקן היה לו את זה, יכול להיות שאם זה היה לפני עשור הדיון הזה, אז הוא כן יכול להיות שהיה לו איזה קונצנזוס סביבו ואיש אהוב והכל. אבל אתה מדבר על כדורגל ולא על השפה. הוא לא בכדמות מקצועית, כי מקצועי כבר אין פה. תקשיבו, יש פה בן אדם שיושב בפריים טיים ויש להם רייטינג גבוה, שאמר למיקי זוהר, יושב ראש הכנסת, אתם ארגון פשע. הרי אם הוא היה אומר את זה למרץ והרשימה המשותפת, היה פה קול זעקה. אני לא שמעתי על האמירה הזאת עד שהשרה רגב ענתה לו. אגב, השרה רגב תגיע היום למהדורה של ערוץ 20 ותתראיין כאן, ותגיב גם, תתייחס לדברים. היא גם פנתה ליועץ המשפטי לממשלה, צריך להגיד וכו'. בעניין של חילי טרופר, שלא ימנה... לקרוא למיליון אזרחים ארגון פשע, בסדר? היא נפלה על המלכודת שלו. היא פשוט נפלה על המלכודת שלו. כי ברגע שהיא דיברה ככה, היא דיברה כמו ארגון פשע. אתה לא תהיה פה, אתה לא תהיה לא, פה. לא, אמרה לו, באמצעים שלה, בכלים שלה, היא שרה. יש לה מילה, היא אומרת לו. אנשים שמקבלים החלטות, מי יהיה שם ומי לא יהיה שם. נכון, אבל, דבר לא יהיה אבל זה תפקידה. בסוף היא זה בא. לא, זה היא תפקידה. אפילו לא שרת הספורט, היא שרת התחבורה, היא רק שכחה את זה. אבל אם היא יכולה להסתיר רגל, היא אומרת, אני כפוליטיקאית. תאונות, נכון. היא עכשיו ממנה בפיפה. עצם זה שכולם שקו. זה שהמיינד שלה. לא פיפה, זה לא קשור לפיפה, זה מאמן נבחרת ישראל. למה? איזה כולם שותקים? מהרגע שהיה הוויכוח, אף אחד לא שותק. אני לא מדברת על רגב, אני מדברת שבוע לפני... אני מדבר על הוויכוח. הוא אמר למיקי זוהר, אתם ארגון פשע.
הוא אמר להם, אתם, מתכוון לליכוד, מתכוון למצביעים, לא יודעת למי, 1.5 מיליון מצביעים, מה אתה... מה זה הניסיון דה-לגיטימציה הזה למפלגה? אני לא ראיתי, אני לא ראיתי, אני לא בעד השפה שלו ולא בעד השפה שלה. אגב, אם אחד מהם היה מלכלך, השני היה צריך להתנצל. בגלל ששניהם דיברו לא יפה. והיום כחול לבן הגיבו על מיקי זוהר שהוא מקשקש, אז הוא עונה להם, כחול לבן סגרו עם לפיד על הקמת ממשלה מיעוט עם בל"ד והמשותפת, מסתבר שהם שוב חזרו לאופציית איימן עודה ואחמד טיבי, כחול לבן כבר לא שותפים קואליציוניים לסכנה למדינה, הם משתמשים באקדח ריק ומוכנים לסכן את כולנו, רק כי הסקרים קובעים שהם נכשלו, במילה אחת בושה, עוד פעם הם חוזרים לסיפור הזה של הקמת ממשלה עם המשותפת. לא, זה הוא חוזר להאשים אבל, זה נורא קל, אתם עם המשותפת, אתם רוצים לעשות ממשלת אחדות עם המשותפת. אני קראתי מאמרי סוף שבוע של אנשים שלא מזוהים עם הליכוד, שכתבו שיאיר לפיד רוצה לעשות אי אמון קונסטרקטיבי. אין דרך אחרת לעשות אי אמון קונסטרקטיבי אם אין להם את המפלגות הערביות. אין דרך אחרת, כי אין להם 61. אז תסבירו לי אתם... גם אם הערבים וחילונים... גם אם הערבים אין 61. ביום טוב הם לא מגיעים לערבים. גם אם הערבים אין 61. בהנחה שבנט לא ילך עם הרי משמע שותפת, והאוזר כבר אמרת שלא, אז נגמר, 61 אין כאן. ברור, זה לא... חרדים וחילונים לא ישבו ביחד. זה מתנגש. זה לא יכול... אני לא בטוח, אגב. זה לא יכול להסתייע עם בנט וכו'. חרדים וכאלה שנגדם לא ישבו ביחד. תלוי מי. אגב, בעניין הזה... יש לי ניוז, ביבי ימשיך מחר. כנראה. זהו, אפשר לסיים פה. כנראה. בעניין הזה, בנט, ככה מקורבים, שמו מקורבים, וזה אומר, אם כבר יאיר לפיד רוצה לעשות אי אמון בממשלה, אז אם כבר שאני אהיה ראש ממשלה, שיציע אותי. זה מקורבים, זה לא... ממרומי חמשת המנדטים שלו. כן. ששם יהיה באמת איזושהי, יצטרכו להגיע לאיזושהי החלטה, זאת אומרת, באמת אם הולכים ביחד כמה אחים שהיו פעם אחים ויכול להיות שהם יהיו חזרה אחים, אז צריך להחליט מי יעמוד בראש. טוב, אנחנו נחזור, יש לנו עוד שעה, אנחנו נחזור אחרי המבזק ונראה גם את הדברים שאילת שקד אומרת, היא מדברת כבר על פתיחת חתונות קטנות, אז אנחנו... במילים רוצים... גדולות. ושוב, איך אמר בר הבא, שלהקת הכל סבבה דיבר על אולפן חזות 12? זה מסוכן, זה מסוכן, זה מסוכן. זה בדיוק ההמשך. אחר כך נבקע על זה, בגל השלישי נבקע על זה. נראה גם דברים של, יושב ראש ועדת הקורונה, שנפלה בפח של איזה חוות דעת של מומחים, מסתבר שזה לא בדיוק מומחים, נראה את זה חשיפה של ישראל היום. ועוד נושאים, גיל בלין, אבי גרינצייג, אנחנו יוצאים למזק, וחוזרים מיד אחריו. חזרנו, חברים, מיד נהיה עם ראש עיריית ירוחם, סיפור מעניין מה שקורה שם, עברו למצב ירוק בקורונה, וגם נעסוק ביחידה הרפואית שהוקמה בצהל, בבית חולים רמב״ם, פתחו שתי יחידות לטיפול בקורונה, צהל, עובד עבור האזרחים, מעניין מאוד, שלום שוב גיל בלין, אבי גרינצייג, מה העניינים? שלום וברכה. לא השתנה הרבה משעה הקודמת. לא. תקשיבו, הלל ביטון רוזן גם איתנו באולפן, תכף נדבר איתך בהרחבה על הדברים. בואו נראה דברים שאומרת היום חברת הכנסת איילת שקד בוועדת חוקה. עכשיו, אני מכירה את המערכת הממשלתית, עד שתתחילו לשנות את התקנות ולהחזיר את התקנות ולתקן את התקנות, יעבור שבוע, ובשבוע הזה מתחתנים. לכן מה שצריך לעשות זה שמישהו פה יגדל ביצים ואומץ, ופשוט יגיד את האמת. האמת זה שלמרות שמה שכתוב בתקנות הוא בעייתי, אנחנו לא נאכוף. וכל מי שרוצה להתחתן עד 20 איש, שיתחתן. או לחילופין, משרד הבריאות יכול להגיד, אל תשאלו אותי שאלות קיטבק. במילים אחרות, כל מי שרוצה להתחתן עד 20 איש, יכול להתחתן גם אם הוא עובר על מגבלת האלף מטר. מה שאני אומרת, תפסיקו להתכחש למציאות. זוג שהתקנות מטומטמות, הם יכולים לשנות. אפשר לעשות את זה מחוץ אלף מטר, זה עבירה על החוק. נגיד את זה גם. אני למדתי מחברי קואליציה אחרים. הקואליציה מחורבנת הזאת, היא קואליציה שלך. תהי ציונים מגבי חלוטין. זה קואליציה שלנו, קודם כל זה קואליציה של עם ישראל. אבל... מה שאת אומרת פה זה יעבור על החוק. כן, אני אומרת. אני אומרת שאם הקואליציה שלוקלת... אני בעד לשנות את התקנות. אז תשנו, היה לכם שבועיים. רבותיי, עכשיו חברת הסגלוביץ' שבועיים הבנו שזה בעיה, איתן. שבועיים אתם מגרבצים. שבועיים הבנתם שיש בעיה, ואף אחד לא שינה את התקנה הזאת. חתונה זה לא חיוני? חבר הכנסת סגלוביץ' שבועיים אתם מבינים שיש בעיה, ואף פקיד או אף שר לא לקח...
מה זה? מה נהיה? מה נהיה? בואו נתחיל לדבר ככה. מה זה? אנחנו כבר בטלוויזיה, בואו נדבר ככה. אני מסכים, לא, לא, אני צריך להגיד משהו שנייה. אילת שקד אולי צודקת בדברים מסוימים. יכול להיות שיש תקנות לא הכי חלקות. לא אמרנו ששקד טועה בהכל. תמיד יש תקנות שהן לא בדיוק לפי רוחם של כולם, ותמיד אפשר לשפר פה ושם. גרינצג, השאלה אם אתה פותח את העניין של חתונות של 20 איש, השאלה אם אתה לא פותח פה פתח. בדיוק, אין לזה סוף. אתה פותח דבר אחד, אתה צריך לפתוח גם את השני, ואז עסקים עד זה, וכזה עד זה, ועד זה. אז סיימת את הסגר, אז בוא נגיד, חוזרים לשגרה, ועוד פעם גל שלישי והכל. אם רוצים שהסגר יהיה אפקטיבי, ולגמור את לסיים את הגל הזה, ולנסות לשרוד עד שימצאו חיסון, בלי להיכנס עוד פעם למסלול של סגר שלישי, אז חייבים ללכת עד הסוף קיצונית, גם אם זה חתונות ולא נעים להתחתן עם פחות מ-20, עם 10, אני לא יודע כמה מותר היום בכלל, אם מותר, ולא וגם לחרדים, לנו כחרדים, אומרת האמת, כל הסיפור של בתי כנסת, אני מכיר אנשים שזה ממש בנפשם, באמת, ברמה כזאת שהם לא, הם, כל חייהם, אנשים מבוגרים ל-60-70, שכל חייהם לא הפסידו תפילה במניין. כן. והם נשארים בבית, כי אין ברירה. אבל, אז מה? אבל אני לא מבין איך אתה בכלל עובר לתוכן כשאלה המילים. אני באמת המילים לא... המילים זה השפה הפוליטית שלנו היום, התרגלתי. או, אז בוא נדבר על זה. אני לא מתרגל לזה, באמת שלא. ואם אנחנו חושבים שאנחנו צריכים להתרגל לזה, ואז גם הציבור חושב שזה ככה, ואז זה לגיטימי, ואז אנחנו באמת, אני רואה גם מה קורה בכבישים, אפרופו השיחה שלנו בהפסקה. הרי אנחנו נלחמים אחד בשני. בן אדם רואה בן אדם, דיברו על ערבות הדדית. וברשתות החברתיות. נלחמים אחד בשני ברשתות החברתיות. בכלל. זאת אומרת, כל הסיפור הזה זה פותח פתח אמיתי, לא כאמרה למלחמת אחים. אני מסכימה שהחפה הזאת, החפה הזאת פשוט לא ראויה. מרגיש שאנחנו בפתח של מלחמת אחים. אני חושב שהכנסת, כמו שאתה אומר, בנושא הזה, הכנסת היא קצת משקפת את העם. הייתה שאלה אם אנחנו צריכים להראות את זה בשידור, ואני חושבת שכן, כדי להראות מה הנבחרים שלנו אומרים, אבל השפה היא לא ראויה. אני חושב שהכנסת בסוף משקפת את העם. אין מה לעשות, זה מה שאנחנו, זה מה שאנחנו מקבלים גם. לא, אני חושב, אגב, שהציבור היום הרבה יותר שקול ואחראי מההנהגה שלו. בהתנהלות, אבל בשפה, טוב, נמשיך תכף, חברים, אני לא בטוח. חברים, נמשיך תכף, טל אוחנה, ראש עיריית ירוחם איתנו, שלום גברתי. שלום. טוב, טל, בואי נגיד ככה, ירוחם מדברים עליה כבר בשבוע האחרון, בכל מקום אני רואה, על המעבר שלכם מעיר אדומה לעיר ירוקה. תני לנו ככה, בכמה שורות את המתכון, אם אפשר לתמצת את הדברים. אז קודם כל זה שברירי וזה משתנה כל יום. אני יכולה לומר שהיינו ירוקים תוך 12 ימים מאז שנהיינו אדומים, ועכשיו עם חזרתם של בני הישיבות שוב עלינו, ואנחנו עכשיו בירידה, תוך כמה ימים נחזור להיות ירוקים. הסיפור הוא סיפור של לקיחת אחריות מלאה, שבעצם אנחנו כבר בגל הראשון הקמנו פה את כל התשתיות, גם של החקירות האפידמיולוגיות, גם של כל מה שקשור לתמיכה במבודדים, הכנסה שלהם לבידודים, פינויים שלהם, מערך תמיכה סוציאלי, למידה מרחוק, אזרחים ותיקים, כל מה שקשור בשינוי ההתנהגותי שנדרש מהציבור, ואולי גולת הכותרת הייתה להקים בין לילה, שבוע לפני ראש השנה, 46 מרחבי תפילה חיצוניים. אנחנו יודעים להגיד שבתי הכנסת הם מקור להדבקה, וראינו את זה באופן מובהק, שביום הכיפורים היו רק שתי בתי כנסיות שעבדו, על פי המתווה של הממשלה, הקפידו על קלה כחמורה, שם היו הדבקות, ובעוד שבשלושה חולים מאומתים שהיו במרחבי תפילה חיצוניים, שם לא התרחשה הדבקה בכלל. זאת אומרת שאת... שהסיפור של לזהות מספיק בזמן היה מאוד חשוב. את והצוות שלך בעירייה, סיכמתם עם התושבים על סגירת בתי הכנסת והקמת מרחבים פתוחים. לגמרי, כאמור, שבוע לפני ראש השנה כבר. כן, מדהים. תגידי, מה המסר שלך לממשלת ישראל? תנו יותר כוח לראשי הרשויות. הרי כל עיר יש לה את המאפיינים שלה, כל ראש עיר יודע להתנהל עם תושביו. אז מה המסר שלך בעניין הזה? אני חושבת שמה שהממשלה הבינה יותר בגל השני, שככל שהרשויות מקבלות כלים, סמכויות, משאבים, כדי לפעול במרחב המקומי, על פי חוכמת המקום והדיוקים הרלוונטיים, ככה ההצלחה של המלחמה בנגיף וקטיעה שרשרות ההדבקה גדולה יותר. לא בכל רשות זה פשוט, יש גם סיטואציות פוליטיות מורכבות שמדובר בקהילות שיש בהן חרדים וכו'. אני יכולה להגיד לך, כמי שיש לה 10% מהתושבים של החרדים ליטאים, שבעקבות באמת השתיות של אמון ארוכות שנים שהיו בינינו, יצרנו פה שותפות יוצא דופן של הישמות להנחיות ולא רצות, אלא החמרה עליהן. אני חושבת שהמסר לממשלה, שהשלטון המרכזי הוכיח את עצמו כמי שיש לו יותר רלוונטיות במלחמה הזאת. אגב, אני אשמח שהתובנה הזאת תישאר גם ליום שאחרי הקורונה, כי יש לה היבטים גם בחינוך ורווחה וכלכלה, שצריך לעשות אחרת, אבל בינתיים אנחנו משתפים ודוחים לשיתוף פעולה יוצא דופן, גם עם פיקוד העורף, גם עם משרד הבריאות, עם כל הרשויות הממשלתיות, וכמובן משרד הביטחון שמתקצב את הדבר הזה. אז אני מלאה תערכה, ומנגד לרגע לא מסירה מעצמי אחריות. מבחינתי 100% מהאתגר הוא שלי, 100% מהאחריות
הם שלי, ואני אחלוק רק מחשבה על פתרונות, אבל לא שום דבר אחר. מה הבסיס לשיתוף הפעולה עם התושבים? איך הם מגיעים לשיתוף פעולה כזה, להיענות כזו? יש לנו רב עיר אמיץ חדשן, שמאוד מאוד אוהבים ומעריכים. אני חושבת שעברנו לשיח של פתרונות ולא שיח של הגבלות. הם ראו שאנחנו בקיאים בפרטים הכי קטנים, אני מפרסמת על כל שרשרת הדבקה, על כל חולה שמצטרף. אני זמינה עבורם לכל צורך שעולה, אנחנו די עוטפים, ולא ויתרנו על הרוח ולא ויתרנו על התרבות, וקיימנו אותה בתוך ההגבלים. גם בקיץ היו פה הופעות עם אלפי אנשים, שאף לא הדבקה אחת הייתה בהם, גם במהלך הסופות והגל הראשון, הבאנו באמצעות מסעיות לתוך השכונות, ניסינו להישאר עם חיים מלאים עד כמה שניתן לצד הנגיף, עם מסר שאפשר, אפשר וניתן, ואנחנו כאן כדי לעשות את זה ביחד. טוב, לסיום מסר שלך, תראי, צריך להגיד גם, את ראש עיר, צעירה, אישה, ואני אקח המסר שלך, קודם כל שפו גדול לכל ראש עיר שמצליח לעשות את הדבר הזה, אני שומעת הרבה על עיריית תל אביב, אתם הייתם לפניו צריך להגיד, מסר שלך לציבור הישראלי, נוכח המשבר הזה ומה שקורה לנו? ההנחיות נכתבו בדם, אל תנסו להתחכם, אנחנו הוכחנו לתושבים שלנו שכל פעם שלא הייתה הישמעות להנחיות, הייתה הדבקה. חברים, זה בסך הכל שינוי התנהגותי, וזה ניתן וזה אפשרי וזה קורה בכל העולם. אפשר ללכת למקום העבודה, אפשר לחזור הביתה, השכונה הופכת להיות מרחב יותר משמעותי בחיים שלי, וזה לא נורא לקיים חתונות רק עם 20 איש, אפרופו שיחתכם הקודמת. יש באמת הרבה יותר אינטימיות וקדושה גם במעמד הזה. אין טעם להתחכם, אפשר וניתן. החוכמה והחשיבות הגדולה ביותר היא לדאוג למקומות העבודה, היא לדאוג למשק שנמצא בעצם בקיתון, וזאת בעצם מרב דאגתנו בימים הללו. כפר קאסם וטלסטון קריית יערים הצליחו לפניי, נכון. ויש רשויות נוספות שמצליחות אחריי, ירוחם אולי קצת יותר התפרסמה, אבל יש פה עשרות ראשי ערים, אם לא מאות, שלקחו אחריות והביאו את הערים שלהם להישגים יוצאים. טל אוחנה, ראש עיריית ירוחם, תודה רבה, הנחיות נכתבו בדם, זה המסר. תודה רבה. הלל ביטון רוזן שלנו, שלום. משפט ישר, חץ, ההנחיות נכתבו בדם, ואת זה צריך לזכור. ואתה יודע מה, לפני שאתה מתחיל, באים לראש הממשלה בטענות, ולממשלה, ואומרים, ויש לי המון טענות לממשלה הזו, ואומרים, הסגר והסגר והסגר, ולמה ככה, ואתה יודע, אמרו להקת הכל סבבה, אני רואה כבר עיתונאים שאומרים לפתוח, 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 וגם פוליטיקאים לפתוח, לפתוח, לפתוח. בסוף, המהלכים הללו, אני לא יודעת כמה חיים הם הצילו. ואני מודה כל יום על חיים שניצלו במדינת ישראל, נוכח הסגר הזה. חד וחלק, מילים כדורבנות, ובאמת היום אחד הכתבי הבריאות היותר מוצלחים שאני מכיר, רן רזניק מישראל היום, באמת מעלה כתבה שבעצם במילים אחרות, החיפזון מהשטן, ואנחנו באמת עתידים חלילה לעשות את אותה טעות שעשינו בתחילת חודש מאי, ועכשיו מעט מתבשמים מנתונים שתכף אני ארחיב עליהם, אין בכלל ממה להתבשם מהם עד כה, וזה עלול באמת להביא אותנו לפתיחה, אפילו לא מהירה, אבל לפתיחה חזרה של המשק מהכאילו סגר שאנחנו נמצאים בו, והדבר הזה באמת עלול להיות בכייה בעוד מספר חודשים, ששוב פעם יצטרך להיכנס לסגר. טוב, אז בוא נדבר נתונים. אז מבחינת נתונים, היום כותרות העיתונים וגם בטלוויזיה נפתחו בכך שהיה פחות מ-1,000 נדבקים. היו פחות מ-1,000 נדבקים מסך הכל של 12,000 בדיקות. אז זה נתון שהוא טיפה מטעטע. צריך להתייחס לאחוז ולא ל... בדיוק. האחוז עמד אמנם על 7.3 היום, שזה אחוז שהוא יחסית נמוך, אבל בשבוע האחרון מספר הבדיקות היו סביב ה-40,000, לאחר ששבוע לפני כן עמדנו על ממוצע של 60,000, שזה משמעותית גדול יותר, זה כמעט 30% יותר, ולכן אנחנו באמת נצטרך השבוע לעקוב ולבחון עד ליום חמישי, ולא לקחת רק את שלושת ימי הסוף שבוע והחג שהיו, ובאמת לראות האם המגמה נמשכת. אנחנו כבר ראינו בדיוק לפני שבוע שירדנו לאזור ה-8%, ואז היינו טיפה ל-9 ול-10, אז באמת צריכים לראות האם מדובר פה במגמה, והאם שמה מדובר במשהו, חלילה, שהוא רחוק מכך. לכן עוד משהו שחשוב להגיד, ש-235 אנשים נפטרו השבוע מנגיף הקורונה, ביניהם גם בת שבע זיגדון, אימא של בתיה, העורכת היקרה שלנו, יהי זכרה ברוך. משתתפים בצערה, שולחים לה חיבוק ענק ענק מכאן. לגמרי, ולצערנו אנחנו לא יכולים להיות איתה כרגע בגלל ההגבלות.
אז באמת המגפה הזאת היא עדיין קטלנית, ועדיין מספר דו-ספרתי של אנשים נפטרים מדי יום. עדיין יש לנו בין 850 ו-900 חולים קשים במדינת ישראל. צריך להגיד, מתחילת החודש, יותר נפטרים מכל הגל הראשון בישראל. יותר מכל הגל הראשון מישראל, ויותר מכל המלחמות שהיו לנו ב-20 שנה האחרונות. זאת מגפה קטלנית. היום במהדורה המרכזית אנחנו נראה כתבת מגזין, נכנסנו בשבוע שעבר אל תוך מחלקת הקורונה באיכילוב, ואנחנו רואים שם סיפורים ומדברים עם אנשים שהגיעו באמצע הלילה על שתי רגליים שלהם, הולכים, מדברים, מחייכים, ולפנות בוקר הם נכנסו לטיפול נמרץ, מונשמים, ואיבדו את חייהם תוך זמן קצר. אז היום במהדורה נראה את הכתבה. כמה דברים. קודם כל, בהקשר לטל שהתראיינה פה קודם, היא ציינה את הקשר שלה עם הציבור החרדי, אז צריך לציין גם מהצד השני, באמת, אני מכיר כמה אנשים שם, והם אומרים לי שהיא ראשת עיר נפלאה, באמת, הם מחזיקים איתה ערוץ פעיל ופתוח, לא רק בקורונה, עוד הרבה לפני זה, אבל גם בקורונה זה מוכיח את עצמו. ובקשר לנושא הזה, אז בדיוק בנט שולח כעת איזושהי... תן לנו עדכון מבנט, טיפ, קדימו. הוא שולח איזשהו פרוספקט נרחב. ראיתי את זה, של כן. של המלצות כן, לזה. כן. גם החלק המקומי, הרשות המקומית, שהפך להיות טרנד כעת לדבר כן. על זה, שהמקומי צריך לנהל את זה, והוא כותב ככה, הממשלה תחזיר את אמון הציבור. אני כבר הרבה זמן, אגב, אני אומרת את זה הרבה זמן, לדעתי הרשויות, בגלל שהרשויות, הם... כל עיר יש לה את המאפיינים שלה, מדינה לא יכולה להשתלט. הם מבינים את התושבים, הם בקשר יומיומי, הם מבינים, הם חיים את התושבים, אפילו עיר כמו ירושלים, שהיא עיר יחסית גדולה, את יודעת, זה סוג של מדינה בפני עצמה במונחים ישראלים. גם את רואה שיש לה, אני מכיר את הנציגים בספרה, אני אומר לך שיש להם הרבה יותר יכולת לרדת לשכונות, לרדת למשפחות, לשכנע את מי שצריך להתפנות למלונית וללכת להיבדק ודברים כאלה. כשהנציגות החרדית בעיריית ירושלים נכנסה לתמונה, ראינו מאותו רגע את הגרפים מתחילים לרדת. אני אומר, מידיעה, ראינו איך הם מתחילים לייצב את זה. וזה הנתון, והנתון הכי חשוב, עוד מילה אחת על הנושא של הנפטרים שהוזכר פה. אנחנו כבר מתקרבים ל-2,000 נפטרים, כנראה, לצערנו, כנראה זה יקרה כבר השבוע. אבל עדיין, במספר נפטרים לנפש, אנחנו במקום טוב יחסית. רוב המערב נמצא מעלינו. צריך לזכור. אנחנו עדיין במקום די גבוה בעולם. יש לי שאלה אחת, שאני לא יודע אם אתה תדע את התשובה, אבל מה שאני שומע ככה, בתוך אוכלוסיות יותר בעייתיות מבחינת קורונה, אני שומע שפחות ופחות הולכים להיבדק. שאלה אם יש לזה איזשהו ביסוס, או שזה רק שמועות. לא, זה לא שהולכים להיבדק, אני אענה לך בקצרה. יש איזשהו זרם גם בחברה הערבית וגם בחברה החרדית, לא ללכת בריכוזי אוכלוסייה, למשל בישיבות או בקהילות גדולות של חמוד להיבדק, כי זה מכניס הרבה לבידוד. הדבר הזה זז קצת הצידה, אבל כן יש פחות ביקוש לבדיקות, עצם העובדה שהיינו בסגר, וזה לא משליך על הכלל במקומות עבודה וכדומה. אני אוסיף עוד משהו בהקשר של החרדי שדיברת. יש, בחרדי כן היה ביקוש אפילו מוגזם קצת לבדיקות. אחת הטענות שהייתה בתוך הציבור החרדי זה ש... צריכים לפחות ללכת להיבדק כדי לא לייצר בכוח אחוז גבוה של זה. בערבי לעומת זאת, פתחו לפני שבוע, אני כמדומני, כמה מוקדים נקודתיים של בדיקות, וסגרו אותם מחוסר פעילות. זאת אומרת, יש שם כבר את החלק הזה, את ההבנה של ככל שלא להיבדק, פשוט לא ידברו על זה, לא ישימו עליהם פוקוס. אנחנו הולכים לכיוון של בדיקות יזומות בגלל הבעיה הזאת שהעליתם אותה. בסופו דבר, אם נפתח ואנשים יהיו עדיין עם הנגיף, אז תהיה התפרצות. ברגע שיהיה גם את הבדיקה המהירה, זה גם... תקשיבו, כן, הבדיקה המהירה כבר נכנסת. עלילות חברת הכנסת שאשא ביטון ודוקטור ג'וני בננה, זה כותרת בישראל היום לפני כמה שעות של העיתונאי אסף גולן. מסתבר שהיה מנה נגד הסגר, הסתמכה עליה דוקטור שאשא ביטון, יושב ראש ועדת הקורונה, וחלק מהדמויות שם שחתמו עליהן פיקטיביות, כולל דמויות שהושתלו על ידי זה, היו שם כל מיני, דוקטור פייק למשל שחתם שם וכו'. זה לא הפייק הראשון שאני שומעת על דוקטור שאשא ביטון, יפעת שאשא ביטון, גם דברים שהיא כתבה על עיריית ירושלים לפני שבוע שמעתי ש... היא מנסה להיות טרנדית. בקיצור, ודיברנו על המנדטים גם שנעלמו. היה לה 8 מנדטים, זה שבועיים, פתאום בסקר. מאוד מסוכן, זה מסוכן, זה חיי אדם, הסיפור הזה. יוסי קרוטהמר, שלום. שלום, שלום. אתה אח של גאולה תמיר, נכון? זכרונה לברכה. נכון. ספר לנו על גאולה ועל איך בעצם גיליתם שהיא נדבקה בנגיף. גאולה הייתה במחלקה סיעודית בעידן הזהב בירושלים בבית אבות. היא הייתה חולה, הייתה אישה בודדה, אנחנו השתדלנו להיות בשבילה תמיד. 3 חודשים לא הורשינו להיכנס ולבקר אותה, או ביקורים מעטים מאוד. היא נדבקה שם בנגיף באותו בית אבות,
כל תושבות החדר, שלוש נשים, נפטרו מהמחלה. וואו. דולה הייתה מאושפזת בסך הכל שבוע וחצי בבית חולים ונפטרה. היא הייתה בת 78, נכון? היא הייתה בת 78, כן. הייתה מאוד יקרה לנו. אתם יודעים איך הגיע הנגיף אליהן, לדיירות? רק מהתקשורת, מבית אבות לא שמענו שום דבר, שמענו רק מהתקשורת שאחד מהעובדים הביא את הנגיף, הכניס את הנגיף לתוך המקום וקטל שם לא מעט מדיירי המקום. יוסי, מה המסר שלך למי שצופה בך? אתה יודע, אומרים זה סתם שפעת, אומרים אנחנו, אני אגיד פה משהו מאוד קשה, אבל אומרים גם, טוב, יש תמותה אצל הקשישים ואי אפשר לסגור את המדינה בגלל זה. כן, אי אפשר לסגור את המדינה, אבל אני אספר על גאולה. גאולה הייתה אישה כן. מאוד חולה, ושרדה את השנים וחיה את החיים שלה, ואני משוכנע שהיא יכלה להמשיך ולחיות. אילולי הנגיף שתקף אותה וקטל אותה, ממש קטל אותה, תוך שבוע וחצי. הייתה אישה עם הרבה מאוד כוחות, עם רצון אז לחיות, ומתה מהנגיף. כן. יוסי קרוט-המר, תודה רבה שהתראיינת אצלנו, ואנחנו שולחים לך תנחומים וחיבוק גדול. תודה. תודה רבה לכם. תודה, כל טוב. היה רעיון אמיץ מאוד היום בבוקר עם מישהי שגרה עם שלושת הילדים שלה, הם יחידנית, ובגלל פסח היא נורא רצתה להיות עם ההורים שלה שגרים על יד ואחותה, והכל היה בסדר, והם עשו ארוחה והתפזרו הביתה, כל אחד לבית שלו, ויום למחרת, זה היה בערב חג, יום למחרת, האמא לא הרגישה טוב, הלכה לבדיקת קורונה, האבא לא הרגיש טוב, הלכה לבדיקת קורונה, האחות שם לא הרגישה טוב. בקיצור, כולם חזרו עם בדיקות קורונה. ההורים בני 67 ו-69 סך הכל, מונשמים כבר, האחות גם ב... זה לא פשוט הסיפור הזה. באמת לא לוקחים סיכונים בדבר הזה. שמע, אני מדברת עם אנשים שקרובים אליי שחלו בנגיף, והם מדברים, חבר'ה בגילי צעירים, והם מדברים עד היום, חודשיים, שלושה אחרי. סיוטים, קשיי נשימה, נכון. קשיי נשימה. עייפות כרונית. חושתם והריח שלא בריאות שכולם חוזרים. כאבי שרירים. ושמעתי גם על מישהו שבגיל 35 עם הפרעות קצב, הפרעות לב, אחרי הקורונה. הקורונה גרמה לדבר הזה. כל מי שאומר מחלה של זקנים וכו', שישמר ויזהר. יש לי חבר בחור צעיר בן 23-24. עבר קורונה די מהר, יצא מזה מהר גם. לא היה בשום שלב מטופל או משהו. הוא אומר לי, אני בן אדם אחר. אני לא מסוגל להיות בעבודה יותר מכמה שעות, לא מסוגל להיחשף לשמש יותר משעתיים, שלוש. אני מרגיש רע כל הזמן, מרגיש חולשה. החיים שלו השתנו. כבר כמה חודשים. אבל אבי, אני לא מפסיקה לשמוע בתקשורת, תפתחו את העסקים, הנה ראינו אלה שקט, תפתחו. זה משחק בחיי אדם. משחק בחיי אדם. ואתה יודע, עכשיו, צריך, שוב, צריך לעשות את הדברים בהיגיון, יש פה עסקים שיכולים ליפול וכולי. השאלה, וזה באמת שאלה שאני לא היא מטרידה אותי מאוד. האם אתה פותח קצת, האם הציבור הישראלי הולך להתנפל החוצה? כי אנשים אנשים בלחץ... אני לא חושב, כי מבינים יותר ויותר, וגם התקשורת מפחידה יותר ויותר. יש את האחד ביום... אני לא מרגישה כמוך. הפוך, התחושה שלי הפוכה. בגל הראשון היה באיזה הפחדה. בגל הראשון עוד לא ידעו כלום. עכשיו בגל השני זה להקת הכל סבבה כזה, שהכל בסדר וזה... תשמע, כותרת הבוקר בידיעות אחרונות בשער. כשמדברים על ההפגנות, מדברים על ישראלים שמחו ביותר מ-1,000 מוקדים, המשטרה התעמתה עם המפגינים בתל אביב. מדברים על ההפגנות, מדברים על האימותים המשטרה. כשמדברים על ההקפות, ישראלים חגגו את ההקפות השניות, שלמעט 100 שערים עברו ללא הפרות. כשמדברים על ההקפות ועל תפילות, מדברים על הפרות. למה כשמדברים על מחאות לא מדברים על הפרות? אני לא רואה את זה בשום מקום בתקשורת הישראלית. אגב, בעיניי... זה סיכור מוטה, שים לב. לא מדברים על ההפרות במחאות, והן קיימות. הן קיימות, אני לא מדברת אפילו על האלימות, אתמול רססו ניידות משטרה בספרי צבע וכולי, אני מדברת על ההפרות. אתמול בתל אביב הם הלכו חופשי, יש הגבלה של קילומטר, לא עצרו אותם אחרי הקילומטר, הם התהלכו חופשי בשדרות רוטשילד, אף אחד לא עצר אותם. אז אני רוצה להגיד לך, אפרופו, טיפ לביבי, בסדר, ככה, חינם, יאללה, אסטרטגי. צריך להרפות מהסיפור של המשטרה בהפגנות, כי הסיפור של ההפגנות האלה זה רק מתי תהיה התלקחות עם המשטרה. אז בי תקשורת, להדס את ההפגנות. אז בי, תקשורת זה את. תקשיב, אני לא פותחת שידור במוצאי שבת. אז בי. תאמין לי. אבל ברגע ששולחים את השוטרים. ברגע שחברים שלי שיש להם עסקים קטנים, שסגורים, והם רואים את ההפגנות, אז הם שואלים למה אני לא הולכים ופותחים את העסק. זה מה שאמרנו על התפילות גם. זה מה שאמרנו על התפילות כל הזמן. ברגע, המשטרה צריכה להיות שם בשביל לאכוף את תקנות הקורונה, לא בשביל ההתעמתות עם זה, כי ברגע שביבי ממשיך
לתת הוראות להיות, למשטרה להיות אלימה עם כל המגזרים, אגב. הוא עוסק בהתקהלויות, הוא לא עוסק, הוא עוסק בכל ההתקהלויות. כל מה שמצפים במוצאי שבת זה לראות מתי ומה קרה. טוב, כן. שחרר. הבעיה שיש לנו במלחמה בקורונה, זאת אותה בעיה שיש לנו במלחמות ישראל בשני העשורים האחרונים. לפני שאנחנו יוצאים למערכה, אנחנו מגדירים יעדים ברורים, אנחנו אומרים, עד שלא נכריע את חמאס, עד שלא נהרוס את המערך הרקטי, עד שלא נפיל את החיזבאללה, עד שלא נחזיר את החטופים, ואז אנחנו יוצאים למלחמה, חוזרים ארונות, מתקפלים, ובסוף חוזרים איזשהו הישג דמיוני. טוב. אותו דבר גם במלחמה בנגיף הקורונה. אומרים, עד שלא נגיע ל-100-200 נדבקים, היום אני שומע כבר 2,000 ו-3,000. נכון. ארץ צדוק, שלום, פרשן כלכלי ערוץ 20. כן, אלן. ארז, טוב, כן. בוא נדבר קודם כל על קרן טרנר, פתחנו עם זה את השידור, אבל בוא תיתן לנו גם את התובנה שלך. קרן טרנר, מנכלית משרד האוצר, מתפטרת היום. בהודעה שיצאה ממשרד האוצר אומרים שזו החלטה משותפת עם השר, אבל... נכון. כן. נכון. ככה אומרים בדרך כלל, את יודעת, אלא אם כן זה משהו כמו מרידור, שהוא שופך אש וגופרית, אבל בדרך כלל הודעות כאלה מאוד מנומסות. צריך להגיד ש... אני מחזיר אותך רגע למחלוקת בין שר האוצר למרידור, כי זאת באמת הסיבה להתפטרות של קרן טרנר, ולא שום דבר ממה שמדברים היום. יש לנו 80 מיליארד שקלים שהיו צריכים לצאת כתמיכה במלחמה בקורונה. יצאו פחות ממחצית מזה. זה היה סלע המחלוקת. בזמנו ישראל כץ אמר למרידור, אתם מנפחים את המספרים. מרידור אמר לו, לא. המשימה של מנכ"לית האוצר הייתה להשתלט על הפקידות, ושהכסף הזה יזרום, והכסף לא זרם, ויש פה כישלון בנושא הזה. זאת הבעיה. תראי, טרנר הגיע עם ישראל כץ ממשרד האוצר, ממשרד התחבורה. שם לא הייתה שום בעיה בין טרנר לישראל כץ, הם עבדו בשיתוף פעולה מאוד יפה. הבעיה הייתה, כשטרנר מגיע למשרד שבה יש פקידות שה-DNA שלה זה המשרד של אבא שלנו, סליחה על הביטוי, כן. אבל זה המצב, והיא צריכה, ויש מצד שני שר אוצר חזק, והיא צריכה פה להתנהל בין הפקידות שהיא אחראית עליה, שהיא פקידות לעומתית וקשה, נו, אבל לבין אחרי ששאול שר אוצר מרידור, שגם אחרי לא ששאול מבטר, מרידור עוזב, לא פשוט. אחרי ששאול מרידור עוזב, הכי קל בשבילה, אתה יודע, אמרו שהייתה שם איזושהי קואליציה, שאול מרידור, מסינג, היועץ המשפטי של משרד האוצר, וקרן טרנר. אחרי ששאול מרידור נפלט מהמערכת, הכי פשוט לקרן טרנר, ללכת עם שר האוצר. נכון, אבל זה לא כזה פשוט, כי שוב, זה לא רק שאול מרידור, זה כל פקידות האוצר. אנחנו ראינו איך פקידות האוצר מתחמנת את המכרזים ככה שיגיעו לאוצר האנשים שהם רוצים שיגיעו, שלא יגיעו אנשים מהמגזר העסקי, שיגיעו רק אנשים שאפשר לעצב אותם כדמות משרד האוצר. אנחנו ראינו את שי בעבד גם שאמר שהאוצר עושה מה שהוא רוצה, ואם שר האוצר עושה אחרת אז הם פועלים למסמס את ההחלטות שלו. זה כל משרד האוצר, זה כל הפקידות, וזה לא פשוט. צריך שם מישהו מאוד מאוד חזק כדי שהוא יעמוד לצד השר ולא יקרה בין השר לפקידות רק במשרד. רק נגיד, שי בעבד, המנכ״ל הקודם של משרד האוצר, אמר ממש שהיה שם תפירת מכרזים באגף תקציבים. הוא אמר, אתם באתם, שאול מרידור בא ותיאם איתי. זה דברים שהוא אמר לגבי חלק מהמשנים שלו. ארז, יש לנו נכון. הערכה כבר מי ימלא את המקום. אם ישראל כץ, השר כץ, יביא מישהו מבפנים, אז עוד פעם הגענו לאותו לופ. אני מעריכה שהוא צריך להביא מישהו מבחוץ כדי לשנות את כל ה-DNA הזה. אני מקווה שיביא מישהו בחוץ. כרגע ראש רשות המיסים הוא המנכ״ל הזמני, הוא ממלא מקום עד שימצאו מישהו. צריך להביא מישהו בחוץ. אני מקווה שיביאו מישהו מהמגזר העסקי. זה חייב להיות מישהו עם הבנה בכלכלה, כן, כדי שלא כן, יעבדו כן. עליו ויפחידו אותו. וזה צריך להיות אדם חזק שיודע מה המטרות שלו ושלא מפחד להתעמת עם אנשים ולהשיג את מה שהוא רוצה. כרגע יש יעד לשר האוצר שהכספים שהוחלט שיזרמו לעצמאים ולעסקים הקטנים וגם לעסקים הגדולים שהם יזרמו, זה היעד. מנכ"לית האוצר לא הצליחה לעשות את זה, המנכ"ל החדש יצטרך לעשות את זה, אין ברירה. איי, כמה התעסקות עם פקידות בחירה, זה לא להאמין. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, ערוץ 20, תודה. תודה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים.
חזרנו, חברים, צהל מצטרף לטיפול בקורונה. איתנו סגן אלוף פרופסור גלעד טוויג. שלום כבודו. שלום וברכה, שלום לכם. טוב, אז שתי מחלקות קורונה נפתחות בבית החולים רמב״ם. טיפול של צהל לגמרי, נכון? 100 רופאים ורופאות, צוותים רפואיים. נכון מאוד. אנחנו במהלך למעשה השבוע וחצי האחרונים נמצאים בהכנות לפתיחה של מחלקות שמובלות על ידי אנשי צהל, שפועלות בתוך בית חולים רמב״ם, ומבוססות על כוח אדם שמונה למעלה מ-100 אנשי רפואה, קצה אל קצה, גם רופאים, גם אחיות, גם חופשיים, מכלל המערכים ומכלל מיחידות צהל, שמתרגשים מאוד ושמחים על הזכות לבוא ולטפל באזרחי מדינת ישראל שיגיעו לכאן. פעם ראשונה בעצם שהצבא מטפל באזרחים, נכון? נכון. זה אירוע שהוא די היסטורי מהבחינה הזאת. זה נכון ש... חיל הרפואה ברבות השנים הוציא הרבה מאוד משלחות סיוע להרבה מקומות בעולם, אבל העובדה שטיפול מוענק לאזרחי מדינת ישראל בתוך בתי חולים על ידי רופא צהל הוא משהו שלמיטב ידיעתי לא קרה במדינה, לפחות לא ב-50 שנים האחרונות. פרופסור טוויג, אני שומעת אבל גם ביקורת. אני שומעת ביקורת על כך שהרופאים לא מספיק מיומנים לטפל באזרחים. אני יכול לספר לך ולצופים שרואים אותנו שמי שבסוף מוביל את המחלקות האלה, ולי יש את הזכות להוביל את אחת מהם, הם רופאים שהם רופאים שהם מומחים ברפואה פנימית, חלקם מומחים גם במקצועות אחרים כמו הרדמה וטיפול נמרץ, שיש להם ניסיון קליני שהוא ניסיון קליני די עשיר. בשבוע וחצי האחרונים אנחנו השתדלנו לבוא ולדייק את ה הכנות שלנו להעמיק במחלה שצריך להגיד, עולם הרפואה מכיר אותה לא הרבה זמן, כמה חודשים. Mm-hmm. אנחנו נמצאים בבית חולים רמב״ם, שהיא סביבה מעולה, לבוא וללמוד מהעמיתים שלנו, כל הניסיון הקליני המאוד עשיר שהם צברו במהלך החצי שנה האחרונה. וגם אני וגם הרופאים שיש לי את הזכות להוביל אותם, אני חושב שנמצאים בתחושה שהיא תחושה מאוד טובה, מאוד דרוכה, אבל שאנחנו בהחלט יכולים לבוא ולסייע. פרופסור גלעד טוויג, סגן אלוף צריך להגיד, תודה רבה שהיית איתנו. בשמחה גדולה, תודה. להתראות. טוב, חברים, בוא נדבר פוליטיקה. הגיע הזמן. הגיע הזמן. גדעון סער אתמול מודיע שהוא פורש מחברותו בוועדת הקורונה. הוא איש פרקטי. מה זאת אומרת? אני אגיד לך מה אני אוהב בגדעון סער, אוקיי? אוקיי. יאמר לזכותו, גם כשהוא קיבל הצעה בתחילת הקדנציה, וביבי כן הציע לו כמה תפקידים על הפרק, למשל את מה שהוא הוצא לארדן, את השגריר הכפול, או כל מיני דברים כאלה, הוא לא מחפש, הוא כבר היה בכל המקומות האלה, שר פנים ושר פנים. מה, אתה מאמין לזה? כן, אני מכיר את שר הרבה שנים, אני חושב שהוא מאוד, הוא איש שמחפש תועלת, זאת אומרת, מחפש להביא... תראה, אתה בחור נחמד, גרינצייג, אתה בחור נחמד, אבל אנחנו מדברים על פוליטיקאים. אני מסכים, אבל יש לשר, כן, את המאפיין לזה, שהוא לא מחפש סתם להתמרח, הוא כבר לא בשלב, הוא לא בגיל של יפעת שאשא ביטון, שמחפש את הפרוץ התודעה, והנה תכירו אותי, אני צורחת בוועדה. אז לי יש תרחיש אחר, דיברנו על אי-אמון של לפיד רוצה להעביר, וראינו את האימות עם שר האוצר קץ בשבוע שעבר המאוד פומבי מול ראש הממשלה נתניהו וראש הממשלה, זאת אומרת, בוא נגיד מקורבים, מהליכוד הגיבו שלא צריך אני לא רואה פילוג, שלא צריך להתעמת מתוך הקואליציה ולקושש קולות וכו' וכו'. אני מצרפת את כל התמונה הזו ביחד ואני אומרת, רואים את ההיחלשות של נתניהו של הליכוד בסקרים, אומרים האריה טיפה חלש, מתחילים בקטנה קולות של מרד. אני לא אומרת שזה מרד, אני אומרת שזה ניסיון. ראיתי חברת הכנסת שרן אסקל הצדיקה את הפרישה של גדעון סער. עכשיו אתה יכול להגיד, הכל תמים, גדעון סער לא מסכים. לא תמים. לא מסכים עם האמירות, ובכל זאת, יש פה תחושה אחרת. פוליטיקאים הם תמיד פוליטיקאים. תוסיף לזה את מה שקורה עם בנט וימינה עכשיו, העלייה בסקרים קצת מסחררת אותם, תוסיף להם את כל זה. להערכתי, יש פה ניסיונות לתת לנתניהו, אנחנו מאחוריך מזנבים. תמיד היה רחש בחש בצמרת הליכוד. דיווח על מיקי זוהר לפני שנמשיך. כן, שהוא אומר, שאמר לברדוגו קודם, שהוא מיקי זוהר מראיין לגלת. מאיים להתפטר מתפקידו כיושב ראש הקואליציה.
כל זה, בסופו של דבר זה, זה הכל רחש בחש שאנחנו מכירים הרבה שנים. רחש בחש בצמרת הליכוד תמיד היה, את יודעת, מי היו ראש. לא כמו עכשיו, אני מאוד מסכים עם מה שאת אומרת. יעקב אשר, יושב ראש ועדת חוקה, שאומר אנחנו מחזירים לממשלה את הנחיות הסגר ולא מאשרים אותם. מה, אז פתאום המפלגות החרדיות גם... אני מסכים, עוד פעם. בוא תחבר את כל התמונה. כולם במצבים רגישים, במצבים של חולשה, בין אם זה בסקרים, בין אם זה תחושה שהממשלה לא עובדת וכל זה, אז כל אחד עושה את הסיבוב שלו, מה שנקרא, כל אחד קופץ, כל אחד נהיה שעכשיו ביטון בקטן. כן. אבל צריך גם לשים דברים בפרופורציות קצת. את יודעת, אם את מדברת על איזה התפלגות עתידית של שליש מהח"כים או דברים כאלה, אני לא רואה את זה קורה. אני לא רואה את זה קורה. לא כץ עם רוד, ולא סער עם רוד. הם מנסים להתחיל, זו דעתי. הם יוצאים אווירה קצת של... תזכרו שאנחנו קיימים פה. כן, אבל הליכוד עובד אחרת ממפלגות אחרות. הליכוד באמת מבפנים... הם לא יסלחו למי שייכנס במנהיג נכון, שלהם. נכון, חד וחלק. ולכן, לדעתי, גדעון סער לא עושה את העליהום על ביבי, אלא מחכה ורוצה... הם מחכים לשעת כושר. הם מחכים לשעת כושר ולקבל את הליכוד. אבל לא סתם דיברתי על חבר הכנסת... לא תהיה הדחה של מנהיג בתוך הליכוד. נכון, כי לא יסלחו למי שיגיע. לא סתם דיברתי על חבר הכנסת יעקב אשר, יושב ראש ועדת חוקה. כי אתה רואה שבכל מקום, הרי הוא עושה, אתה יודע, הוא עושה מה... בוא, יש פה עניינים פוליטיים של ראש המפלגה וכולי, זה לא סתם שפתאום... כן, אם כי יהדות התורה... של ראש הממשלה וכולי. ספציפית. לא, כי יהדות התורה... תראה, יעקב אשר לא עושה את הדברים על דעת עצמו, זה מה שאני בא לומר. ספציפית, יהדות התורה מורכבת קצת יותר משאר המפלגות, כי בניגוד לש"ס, ששם החק לא ירים את ידו ואת רגלו באישור מדרי, יצא עכשיו שהוא אפילו איזו הנחיה, שאפילו לראיונות לתקשורת הכללית, כל אחד שרוצה להתראיין, צריך אוקיי מהשר. בש"ס? כן. ביהדות התורה זה בדיוק הפוך, קוראים לזה סוג של פדרציה. גם עצם זה שהיא מורכבת מדגל התורה ואגודת ישראל, שזה שתי מפלגות נפרדות, רינצייק, זה כמו העיתונים. אבל גם לא, גם בתוך דגל התורה עצמה, מי שמכיר את הפוליטיקה וזה, כל אחד קצת לעצמו. אז אני לא הייתי ממהר להשליך מזה שיעקב אשר עשה משהו לזה שיש איזו הסכמה כלל חרדית אשכנזית או חרדית בכלל. לא, אני אומרת שהרבה לא. קצת לעצמו והרבה לא. אני אומרת שהרבה אנשים בתוך הפוליטיקה, חברי כנסת ושרים, מוצאים שעת כושר... לעשות את הסיבוב שלהם. ומתחילים לנגוס. עכשיו, זה מסוכן. זה מסוכן כי אנחנו במשבר. כלומר, אתה יודע, זה שהסקרים... זה מסוכן בגלל התוצאה של זה. זה שהסקרים שנתניהו יורד וימין העולה, הכל סבבה. בואו נזכור שלבנט אין בייס. בנט, יש לו ליכוד של כל מיני, קצת טיפה ליכוד, 5-6 ליכוד, הרבה שמאל, כחול לבן וכל מיני כאלה. עכשיו, אם תקום מפלגה, נניח, אייזנקוט חולדאי שמדברים עליה, אז האנשים של בנט יתפזרו. נכון, אני לפני שאני אתייחס רגע לבנט עצמו... גם אם לא, זה לא אנשים שבאמת בקלפי יצביעו, לא זה אנשים בדיוק, שבסקר... אבל לפני שאני אתייחס לכמה מנדטים באמת שווה בנט, מה הבעיה שלו בהתמודדות... אגב, הוא התפטר מסמוטריץ, זאת שאלה. לא חושב, לא. אני אגיד לך עוד רגע למה לא לדעתי, אבל בנט, הסיבה שהוא כן מטפס בסקרים, לדעתי, כי הוא היחיד מכל האלה, מכל מבקרי הממשלה, שלא אומר להפר הוראות. הוא לא, שים לב, הוא לא בא כמו, לא כמו לפיד ולא ליברמן. אגב, שים לב, לפיד. ולא שאשא ביטון. שים לב איך הוא מתנהל, לפיד. הוא לא בא, הוא לא בא ואומר, תפר אותי. במקום שלפיד יעשה שטח, מה שבנט עושה, ילך לבעלי עסקים וכו', מה הוא עושה, הולך להפגנות. עכשיו, אני רוצה... זה לא נתפס. מדובר פה, כל המפגינים מדובר פה, אולי, אם הגזמתי, משהו שמייצג... 6,000. משהו שמייצג כמה מנדטים בודדים באוכלוסייה, וכולם סביבם. אפילו כחול לבן. על מה? על מה? תעשה אופוזיציה בקורונה, מה אתה הולך למפגינים? מה יש לך למפגינים? לא רק המפגינים, יש... אני רואה אותו הולך למפגינים. קודם כל, ליש עתיד יש שטח מאוד מאוד חזק. כן, הם מבוססים, הם מבוססים. אני חושב שאולי זאת המפלגה היחידה היום, שבאמת יש לה שטח חזק. חוץ מהעבודה, משמאל. העבודה, היה לה שטח. זיכרונה לברכה. היה לה שטח מאוד חזק. רגע, גיל? אבל מה שלפיד עושה, אנחנו לא ראינו הרבה מאוד זמן, לפיד באמת אופוזיציה, כולל האי אמון הקונסטרוקטיבי מחר, שהוא כן יכול לקרות, לא יכול לקרות, מרגישים שיש גם קונטרה. הוא נתקע בארץ, מסכן. הוא לא יהיה שום דבר, לא, ברור שלא, אבל הוא עושה מהלכים. אני רוצה להגיד משהו על המנדט. ואתה יודע, אני שומעת אנשים שלו מתראיינים, אף אחד לא אומר לו, אדוני, מספרים, המספרים לא איתכם, תתאפסו על עצמכם. הוא גם נחלש, הוא בינתיים נחלש. ספינים. לפיד לא על הגל. הוא עולה 18 אלה. הוא ירד ל-10-12, כי אם יש מפלגה חדשה, ומבין גם ירדו אליו חזרה. אבל צריך להגיד, אפרופו בנט, בנט יש בעיה אמיתית. בנט הוא היחיד בפוליטיקה הישראלית שרב עם כולם. יש לו קולות שהוא מנסה לקחת מש"ס ומיהדות התורה ומהליכוד מצד אחד, ויש לו קולות מצד שני שרוצה לקחת מליברמן ומכחול לבן ומיש עתיד, ואולי אפילו מעבודה, בסדר? לצורך העניין. ליברמן עוד בפוליטיקה? עדיין, מתברר. עכשיו, זה בעיה, כי מה קורה? בסקרים זה נפלא, אתה לוקח מנדטים מכולם, אבל כשאתה מתקרב לבחירות, מתחילים לחדד עמדות.
באים אליו בשאלה, על מי תמליץ לרשות הממשלה? האם תמליץ על נתניהו או לא תמליץ על נתניהו? כל מיני שאלות כאלה, וכל תשובה שהוא יענה, הוא מבריח מנדט לפה, מנדט לשם. ובסוף, בסוף, בסוף מה שיש לו באמת, רק מילה, וזה הוא הזניח קצת, זה הבייס הדתי-לאומי. כשהוא התחיל את הדרך, הוא היה לו 12 מנדטים, הוא לא חזר לזה. הוא צריך לחזור לבייס שלו. טוב, רונית לוי, שלום. רונית לוי, שלום. טוב. עוד מעט, עוד מעט, יעלו אותה בטלפון. רונית לוי, רונית הביביסטית, מכירים אותה בטוויטר. כולם מכירים, אף אחד לא חושב. נחסמה, נחסמה בטוויטר. טוויטר מסרב לשחזר את החשבון. על מה ולמה? בדיוק על מה ולמה אנחנו לא יודעים. תכף היא תעלה איתנו בטלפון, כי קצת התקשנו לייצר איתה קו. מילה על סמוטריץ'. ואתה... אני לא חושב שישחרר אותו, אני אגיד לך גם למה. כי אם תהיה מפלגת ימין דתית לאומית אחרת, היא תשאב כמה מנדטים, אוקיי? סמוטריץ' יחדד את ההבדלים. אני הדתי-לאומי, והם המופקרים נקרא לזה. שתי שאלות על בנט. שאלה ראשונה, אם בעזרת השם אנחנו נפטרים מהקורונה, מורידים כמו בגל הראשון... הוא יאבד קצת גובה. היום כל הקיום הפוליטי שלו היום, היום, מתבסס... פתאום הסכמי השלום חוזרים לתמונה. טראמפ יכול להיות שאם ינצח זה משמעותי גם. כל הקיום הפוליטי שלו היום מתבסס על הטיפול בקורונה. נכון. אם לא יהיה קורונה... עוד פעם יורד. אני חושב שבכל יקרה. עכשיו, לגבי סמוטריץ', אומרים, כבר פורסם מזמן, אפילו עמית סגל פרסם את זה, שאמרו לסמוטריץ' תהיה באשטק. זה הדברים שעמית סגל פרסם, אני לא יודעת, לפני משהו בנט כמו חודש. בנט נכווה כבר בלי סמוטריץ', אני צריך לזכור. ואם הוא זורק את סמוטריץ', אנחנו יכולים לראות מה שהיה בסיבוב הראשון של הבחירות, לא עוברים את אחוז החסימה בכלל. מ-12-13 מנדטים מסתירים לאפס. אבל אם הוא רוצה לקרוץ יותר למצביע שמאל, הוא חייב... הוא חייב להיפטר מסמוטריץ', לא גם בהערכתי זה לא יקרה. אני לא רואה את הסמוטריץ'. השאלה מה יקרה אם הם ירצו לשבת ביום מן הימים, אם באמת יהיה לו מנדטים וכו', מה יקרה אם הוא רוצה לשבת עם יאיר לפיד, אז סמוטריץ' ואופיר סופר אוטומטית יברחו מבנט. זה לא רק הם, אגב, יש לאורך הרשימה, בואי, לפי המספרים שהוא מדבר עליהם כעת, יש ברשימה כמה וכמה שאלה. אם בנט יעלה ויעלה, ביבי לא ילך לפחות. רונית לוי, שלום. הלו. שלום, את בשידור, מה קורה? בואי תספרי לנו מה קרה בסוף השבוע בטוויטר. מה קרה? יום שישי בערב, צייצתי, הלכתי לאכול עם הילדים. בסביבות 22:00 אני מקבלת הודעות וואטסאפ מחברים שאני חסומה. אני נכנסת, החשבון שלי מושעה, לא אומרים לי למה, מה קרה, כלום, שום דבר. ואת יכולה לערער, ניסיתי לערער, כלום. את לא הראשונה הרונית, נכון? נכון. ואז ראיתי מצד אחד חגיגות בשמאל חבל לך על הזמן, ובצד השני אצלנו כועסים ובאבל. ונוסף לכך, הם פתחו לי עשרות פייקים בשם שלי עם התמונה שלי. עכשיו, זה לא פעם ראשונה, זאת לא רק אני. זה ניסיון לחסום כל איש ימין שמייז, להתנגד אליהם, או שמעז קצת להרים ראש ולא לזרום איתם. מה זה, השתקה? ממש השתקה. הם לא אומרים לך על ציוד... צריך להגיד, טוויטר לא אומרים לך על ציוד ספציפי, בגלל זה חסמנו אותך? הם פשוט לא אומרים לך למה. לא, אני ניסיתי כמה פעמים לשאול אותם. תגידו לי על מה, על איזה ציוד. אני, מה שראיתי בקבוצות בשמאל, בשיחות בין השמאלנים לביניהם, ראיתי שהוא אומר, אני התלוננתי 34 פעמים רק ביום שישי, אני... במאות תלונות. את אומרת, זה יגיע לכולנו, יגיע אליי, גרינצייג יגיע לכולנו. יגיע לכולם, אפילו מישהו כתב שם, אנחנו חייבים, זה הצליח עם רונית, עכשיו אנחנו חייבים לעשות את זה עם יאיר נתניהו. וואו. כן, זה ממש השתקה. מדהים, ביום אחד, צריך להגיד, היום טוויטר זה ערוץ תקשורת לכל דבר, אנחנו מגיעים שם לקהל רב, יש לך, היה לך משהו כמעט, משהו כמו 15,000 עוקבים, וביום אחד חוסמים הכל ופתחת חשבון חדש, צריך להגיד, מוזמנים כולם לעקוב. אבל השאלה שאנחנו נמשיך לעקוב אחריה גם כאן בתוכנית הזאת, זה האם באמת יש פה השתקה של אנשי ימין, וזה הסיפור הגדול. נכון. נמשיך לעקוב. רונית לוי. לא, רגע, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. כן, רוצה להעלות את זה בוועדה בכנסת. מעולה, נדבר... וזה דבר מאוד מאוד חשוב. נדבר על זה עם מוזי, מחר אנחנו בכנסת נדבר על זה עם מוזי. רונית, תגידי, באפולה יש הפגנות? איזה הפגנות? טוב. הפגנות יש במדינת תל אביב. הבנתי. טוב, בימים שלא היה קורונה הייתי באה לסוכה, אבל פעם, שנה הבאה בעזרת השם. רונית לוי, תודה. תודה.
די. תושבת אפולה, כן? צריך להגיד גילה. היא יכולה לאכול עם הילדים, היא לא ראה את ההפגנות. בחיית, אין הפגנות באפולה ואין הפגנות. לא, אני לא אמרתי שיש, אני רק אמרתי שהיא אמרה שהיא... טוב, חבר'ה, לסיום, אנחנו... אני רוצה להתייחס לנושא של החסימות אנשי ימין במילה. 10 שניות אנחנו מסיימים. בפייסבוק ידענו שזה קיים כמה שנים, אבל טוויטר זה מפתיע, כי טוויטר היה נחשב תמיד ארגון שלא מתערב כמעט, למעט, את יודעת, נעצות או דברים כאלה, מאוד מאוד מפתיע. גיל, משפט לסיום? משפט לסיום. בריאות לכולם. בריאות לכולם, אבל גם מנהיגות לכולם. אין לנו הנהגה. תשמע, מחר יהיה יום מעניין. אסטרטגיה. מחר יהיה יום מעניין. ואין שום דבר, ולכן יש אמון במה שקורה למעלה. טוב, אז בוא נגיד לצופים שלנו שוב, מחר בשעה 3 אנחנו כבר במשכן הכנסת, יש פתיחת מושב חורף, נאומים של ראש הממשלה נתניהו, הנשיא ריבלין, יושב ראש האופוזיציה לפיד, ועוד ועוד. יהיה מאוד מעניין, אנחנו נשדר כמובן את כל הנאומים. תודה שצפיתם בנו היום. תודה גיל ביילין, תודה אבי גרינצייג. תודה. נשתמע מחר, בעזרת השם, ב-3.